היי, אני שחר פרידום פייטרס, ברוכים הבאים לסדנת אומן שלי ב-BPM, תהנו. אז היי, אני שחף, אני אעשה איזו הקדמה קטנה שלא תרדים אתכם. התחלתי לעשות מוזיקה בגיל 15, אני בן 26 היום. מופיע Worldwide מ-2007, וזהו, בקצרה. אני עובד עם אבלטון, כמו שאתם רואים פה על המסך. עובד עליה כבר במשך מ-2011, שזה כבר 5 שנים. לפני זה עבדתי עם קיובייס, שהיא תוכנה מגניבה, שאלו אותי פה למה החלפתי. אז אני רק אומר ש... גם כל מה שאני אגיד מעכשיו והלאה, זה דברים שהם נכונים לי. אז אל תיקחו את זה כאילו, זה כל אחד יש את הדרך שלו, וכל אחד דרך העבודה שלו. אני פשוט הרגשתי שקיובייס קצת מקשה עליי לעשות מוזיקה, בגלל שרוב הבילט-אין שלה, כאילו הנייטיב שבא איתה הוא פחות איכותי, אם זה הדיליים, הרוורבים, ה-VST'ים שבאים איתה, תמיד הרגישו לי פחות אינטואיטיביים, ויותר כאילו אתה חייב להתקין דברים בשביל שבאמת תוכל לעבוד בה. ועם אבלטון מצאתי כאילו חופש מוזיקלי כזה, שאם בא לי לעשות איזה משהו, אז אני פשוט פותח פה את אחד ה... נייטיבי מהאודיו אפקט, זה פשוט הכל נשמע טוב. הפילטרים נשמעים מעולה, הדיליים נשמעים מעולה, הריברבים נשמעים מעולה. ופשוט כאילו מצאתי את עצמי עושה מוזיקה בלי כאילו בכלל לשים VST's, בלי כמעט להשתמש ב-VST, קיקים, בסים, הכל, מי שלא יודע, יש פה בדרמים כאילו קיטים שמגיעים מוכנים של מכונות טופים נורא, נורא מפורסמות. שזה 606, 707, 808, 909, ומי שמתעסק נגיד עם טראפ, ממכם, אני לא יודע אם מתעסק פה עם היפ-הופ או טראפ, אבל בערך כל הסאונדים שם, שזה מקיק, קייט, סנר, ריידים, הכל מגיע מה-808, שזה... אתם מכירים את זה? כאילו, יודעים מה זה 808? סבבה. אז זה באמת איזו מכונה שהפעם הייתה עולה איזה $200, היום אפשר להשיג אותה בפחות מ-$3,000. נשמעת מדהים, כמו שהיא. 909 באמת היה יותר לטכנו והרבה לטרנס, זה בערך הסאונד שלה. שהיא נורא, באמת כל הטכנו, אולד אייג' כאילו בא ממנה. בקיצור, הסאונדים שבאים עם הקיטים באבלטון מעולים, גם האינסטרומנטים, סוף הדרך, אופרייטור וכו'. וזהו, רציתי לדבר איתכם באמת על... הייתה פה איזו שאלה שמישהו העלה קודם, איך אני מתחיל טרק. נכון, זה היה כאילו בערך העניין. אז אני... מה קורה? אז אני אקדים ואומר שאין דרך נכונה. אני לפעמים שומע כאילו אנשים ששואלים איפה אתה מתחיל, אם זה בקיק והבאס, אם זה במלודיה, אם זה בליד, או אם יש לך איזה משהו בראש, או אם יש לך זה. אני תמיד, יש לי איזה שיטה, אני תמיד מרגיש שכשאני ניגש לז'אנר שלי, כשאני ניגש ללעשות טראנס ואני שם, לא יודע מה, 140 BPM, 136, 130, whatever, משהו שקשור לז'אנר שלי, אני אוטומטית מרגיש שאני מכניס את עצמי לאיזה מין קופסה, שאוקיי, עכשיו זה צריך להיות טראנס. וברגע שאני עושה את זה, אני מרגיש שכאילו זה מגביל אותי, מוזיקלית וארטיסטית. ואני תמיד מעדיף לקחת את זה למטה. אני מתחיל את הסקיצות שלי איפשהו ב-122, 125, לרוב זה עם איזה חבר, אנחנו יושבים, פותח כאילו נגיד את אחד הסינטים או VST, לא משנה, מתחיל עם איזה ליד של שקל 20, ועליו בונה כאילו את כל הטרק, ומשם פשוט ממשיך. אני אראה לכם עוד מעט כאילו איך זה נעשה אצלי, התהליך של היצירה הוא נורא... השתדל להיות כמה שיותר מוזיקלי. עכשיו, בעבר באמת הייתי עובד באמת רק עם VST, כמו רובכם, אני מעריך. וזה קצת כאילו תקע אותי, כי אני מרגיש שבסינטים, עוד פעם, אני לא אומר שכל אחד צריך ללכת ולקנות סינט עכשיו באלפי דולרים, זה ספציפית סינט שנבנה ב-82, הוא עולה משהו כמו $1,000, והוא מושלם בעיניי כאילו בקטע של סתם להתחיל לכתוב עכשיו אפילו ליד כאילו נורא קצר, נשמע ממש ממש טוב. גם בסים אפשר להוציא ממנו, גם אפקטים, הכל, ואני חושב שזה
הסינט הספציפי הזה, או כל סינט שהוא מונופוני עם אוסילטור אחד, זה התחלה נורא טובה ללמידה לסינתזה. אני לא היה לי מושג איך מסנתזים דברים עד לפני, לא יודע, כמה שנים, כאילו, אני חושב שאפילו, לא יודע מי מכיר, אבל גם בתקופה של המרשמלו, שזה היה כאילו הדברים היותר מסחריים, נקרא להם, לא היה לי באמת מושג מה אני עושה, באמת, אני חושב שאני עושה מוזיקה מ-2005, ובמשך במשך חמש שנים לא היה לי מושג מה אני עושה. הכל זה היה כאילו הליבר, ומצאתי פה פריסט מגניב, ואני לקחתי את הלופ מהטרק שעשיתי עם ההוא, ולקחתי את הזה שעשיתי עם הזה, והייתי עושה איזה מישמש כזה, ולפעמים זה היה יוצא מגניב באמת, ואם זה היה מצליח, אבל אני מאמין נכון, קורה לכם לפעמים שאתם מרגישים כאילו אתם לא טובים מספיק כל הזמן, כאילו אתם מתים כבר להגיע למקום הזה, שאתם טובים, שאתם יודעים מה אתם עושים, שאתם יודעים איך לגשת לטרק, ואני מצטער להגיד לכם, זה לא קיים. זה פשוט, הסטייט הזה של אני יודע מה אני עושה, זה הולך להיות מושלם, אני יודע בדיוק במה אני נוגע, הוא נדיר מאוד, אני חושב שהוא קורה, אני רואה את זה אצל חברים שלי שעושים מוזיקה 20 שנה, אצלם כאילו עוד איכשהו הם יודעים, יש להם סאונד בראש והם יודעים לבוא ולהוציא אותו בול ולשים את הסקיצה הזאת כמו שהיא, להוציא אותה מהראש לזה, אבל זה נדיר ברמות. כאילו, אני עד היום, גם אחרי שאני, לא משנה מה, מופיע, עובד, whatever, תקראו לזה, יוצא לי ללכת לחבר שלי היקר מר דומסטיק למי שמכיר, הוא אחד באמת ההיי-אנדים של הסצנה הזאת שיש לה מה להציע, ואני יוצא משם בוכה כל פעם. כאילו מבואס בקטע של כאילו אידו, אני הולך הביתה, אני לא רוצה לעשות מוזיקה יותר, איזה בס הזה, כאילו למה הכל נשמע, כאילו זה נשמע סבבה, אבל זה, אתה מגיע לשם ואתה שומע את זה ופתאום אתה קולט שיש אנשים שהם איזה 20 סטפים קדימה, אתם תמיד בפרוסס, אף פעם אל תרגישו כאילו עכשיו אתם לא טובים מספיק, או עכשיו אתם לא יכולים להוציא מעצמכם מספיק, כי מה שיש לכם עכשיו להוציא, זה כאילו הסיפור חיים שלכם, מוזיקה צריכה לבוא מהמקום הזה, היא צריכה לבוא בעיניי, עוד פעם, אני חוזר ואומר למי שנכנס עכשיו, כל הדברים שאני הולך להגיד, הם באים רק מהאמונה שלי ורק מההסתכלות שלי, אין נכון ולא נכון. אני פשוט מאמין שמוזיקה צריכה לבוא ממקום שהוא נקי, שהוא מוזיקלי ושהוא אומנותי, ולא כי עכשיו סקרילקס חם, אז בוא נלך לעשות דאפסטפ, או עכשיו מלודיות של גואה חמות, אז בוא נעשה ניצחונות. כאילו, זה לא יביא אתכם לשום מקום עם, עם, עם סיגנצ'ר סאונד. כאילו, לבוא למצב שאתם אומרים, כאילו, שמישהו שומע את הטרק שלך ואומר, וואו, זה בר, כאילו, הוא עשה את זה. זה סאונד שלו, כאילו, אף אחד לא עושה את זה יותר. וזה נורא קשה להגיע לזה, אבל הדרך היחידה זה באמת להביא את עצמכם לאיזה סטייט כזה שאתם אומרים, אוקיי, אני לוקח השפעה מזה, ואני לוקח השפעה מזה, ואני לוקח השפעה מזה, אבל בסוף שאני יוצר משהו, הוא שלי. אני כאילו לא אשמע את הסאונד הזה ואני אעשה בדיוק את אותו דבר, אני לא אשמע את האומן הזה ואני אעשה בדיוק את אותו דבר, אני לא אנסה כאילו לחכות. אני פשוט מאמין שזה צריך לבוא, קודם כל, מז'אנרים אחרים, אני לא יודע, מי מכם מתעסק בטרנס? אוקיי. אז נגיד מי שמתעסק בטרנס, אני מאוד מאוד ממליץ לכם להביא דווקא השפעות מז'אנרים אחרים, כאילו. הרבה, אני כאילו אישית נורא אוהב טכנו. האווירה הזאת בטכנו היא בעיניי פי 10 יותר פסיכודלית מכל טרק טרנס ששמעתי בחיים. כי זה תמיד כאילו קיק ואיית ואיזה ליד ואטמוספירה אתה נכנס כאילו לאיזה מקום, לסטייט אוף מיינד כזה, טרנסי. אתה פשוט כאילו באיזה משהו פסיכודלי כזה שממשיך וממשיך. משם אני מביא את רוב ההשפעות שלי, הרבה מטכנו, הרבה מטרקים של טכנו, אני גם לא מתבייש להגיד שאני מסמפה לא מעט, זאת אומרת שאם אני עכשיו, נגיד יש לי איזה טרק באלבום שנקרא ריסייקל, שכל ההתחלה שלו זה כזה טיבים כאלה, פאו, פאו, ההתחלה מסומפלת כמו שהיא מטרק של ריצ'י אוטין, פשוט ככה. לקחתי את החתיכה הזאת, הורדתי אותה בפיץ', כאילו סידרתי אותה כמובן, ששיניתי את הסאונד, לא נשמעת בדיוק. כן, כי ברגע שאתה מוריד למשהו פיץ', זה סבבה לגמרי. שימי לב שהרבה מהטראפ נגיד והיפ-הופ, הם לוקחים ווקלים די מוכרים, מורידים להם את הפיץ', ואז אתה בעצם לא יכול לבוא להאשים אותם, כי אתה אומר כאילו, מי שר את זה? ממש ממש קצת, כאילו ברמה של רבע טון? רבע טון אני לא יודע, אבל אני יכול להשמיע לך איך זה נשמע, אני יכול להשמיע לכם כאילו לרגע, אם זה מעניין אתכם, איך זה נשמע לפני ואיך זה מה שאני עשיתי לזה.
בוא נראה אם יש לי פה פלסטיק מן, אקספוסט. אוקיי, אז ככה זה היה נשמע. זה המקור, והוא גם באמת מתפתח עם ה... כל הסיפור הזה. ואז אני פשוט לקחתי אותו למקום הזה. רגע, זה רמיקס, רמיקס, איפה המקור? אני יודע שיש לי את הטרק המקורי שלי איפשהו. אוקיי. טון אחר, אופי אחר, פתאום כאילו עם הצרצרים האלה, אז זה פתאום מקבל כבר אופי של יותר לילה והסיפור שלי. עוד פעם, אין לי בעיה כאילו לחתוך מבן אדם אחר. באמת, אני חושב גם שזה... רוב האנשים שאני מאוד מחזיק מהם עושים את זה, מסמפלים. מי שמכיר את דאפט פאנק, שאני מאמין שכולכם מכירים, טרקים שלמים, שלמים, גנובים, כאילו, בקטע של קיק מפה, בס מפה, לופ שלם, שהם פשוט מכניסים אותו כאילו לאיזה פור טייפ כזה ומריצים. וככה הם היו עושים מוזיקה, מסמפלים את הווקל מפה, את הזה מפה, וזה הייתה המוזיקה שלהם, וזה נשמע מדהים, וזה עדיין נשמע דאפט פאנק מקילומטר. אז השפעה זה דבר טוב, גניבה זה קצת פחות טוב, כאילו אני לא הייתי הולך ולוקח סאונד כמו שהוא ושם אותו עכשיו בפנים. על אותו משקל, אני הרבה אוהב לקחת דווקא מסרטים, אבל זה כבר קיים שנים, כאילו שאנשים לוקחים ווקלים מסרטים, לא המצאתי שום דבר. מה שלא שמעתי הרבה שנים זה שאנשים לוקחים את הסאונד אפקטים של סרטים. כי תחשבו כאילו, ההפקות בהוליווד הן כל כך גדולות, כאילו זה מופק ברמה כזאת גבוהה שלנו, אתם יודעים, מפיקים כאילו, שעובדים בחדרים די מינימליים, עם ציוד די מינימלי, ואנחנו לא יכולים להגיע, יהיה לנו מאוד קשה להגיע לגודל הזה של הוליווד, שהם נותנים סמק על סנר, וזה נשמע עכשיו כאילו כל החדר התמלא. אז מה שאני עושה בדרך כלל זה שאני, נגיד, בוחר איזה... מנסה למצוא באמת טריילר כלשהו שיש בו באמת סאונדים שאני שומע שהם נשמעים, לא יודע אם מי מכיר, יש לי איזה טרק שנקרא Wasteland, שכל הטרק גנוב כולו, כאילו, כל הסאונדים, כל הווקלים, כל הזה, הכל כאילו חתוך, ערוך, מסומפל, כאילו, אני יכול לשמיע לכם את הסאונדים, אין סיכוי שאני אישית הייתי מצליח להגיע לסאונד הזה לבד. ועכשיו, מה שזה עושה לך בראש, וגם בתהליך של היצירה, אתה מתרגל מההתחלה לרמת סאונד גבוהה. אתה אומר כאילו, אוקיי, זה עכשיו כאילו פאקינג נשמע בלסטינג, זה נשמע עצום, אני צריך איכשהו להביא את עצמי כאילו לרמה הזאת. ואז בעצם יש לכם רפרנס כל כך טוב למה שאתם עובדים עליו עכשיו, שזה משפר לכם את הסאונד אוטומטית. כי אתם אם תחשבו כאילו שעכשיו יש לכם איזה... באמת איזה טמטם ענק כזה, או אם פתאום כל הטרק שלכם נשמע רזה, אז אתם תשמעו אוטומטית שהטמטם הזה נשמע פי 10 יותר גדול מהטרק. אז דווקא להביא איזה משהו כזה, זה מביא אתכם למקום שאתם יכולים איכשהו לשפר את הסאונד שלכם. אני הרבה פעמים כאילו עושה את זה, וזה מאוד, אני מרגיש שזה משפר לי את הסאונד ברמה, באמת, לא אמיתית. ההפקות שם הן מדהימות, וצריך ללמוד מהאנשים האלה הרבה, וצריך להבין ש... באמת, תמיד יש יותר טוב ממה שאנחנו עושים, והרבה פעמים עשו את זה בראפ גם, ודאפט פאנק עשו את זה, ולאו דווקא משרדים, כן? ואם זה, אז כל הסצנה של ההאוס, מי מתעסק פה בהאוס? אוקיי, אז כל הסצנה של ההאוס הראשונית, היא הגיעה מדיסקו בכלל, ומלסמפל תקליטים, ומלסמפל ווקלים, וזה הכל, הדבר הזה שנקרא סמפלינג, זה לא מילה גסה. כאילו, הרבה פעמים אתה אומר את זה, נכון, לא, אני לא אחתוך תקיק כזה, כאילו. זה לא אמנותי, אני לא כאילו אחתוך את הקיק מהטרק של לא יודע מי, של סקאזי, כי זה לא אמנותי, ואחרי זה ישמעו, יגידו, אף אחד לא שם לב, אף אחד לא שומע, לא, לאו דווקא סקאזי, לא משנה, מי שזה לא יהיה, כל אחד מהאומנים שאתם אוהבים. מה? כן, הוא אחלה, אחי, הוא בן אדם מדהים והוא אומן מדהים. אז אני חושב שזה כן, שזה דבר שצריך לעשות, ואתם אל תרגישו רע עם זה. אני יכול להגיד על עצמי שגם בחלק מהטרקים שלי, חתכתי גם אפילו בסים, כאילו בס שלם מטרק, אני זוכר שב, לא יודע, באינקאונטר סימפלתי בס מוורטיקל מוד, שנורא היה נשמע לי טוב בעיניי, ולקחתי אותו ושיניתי אותו, אובייסלי, זה לא נשמע אותו דבר, אבל הסורס בא מהם, וכאילו אין מצב שאני אשמיע לכם את זה, ומישהו ממכם יגיד לי, זה נשמע אותו דבר, כאילו, אבל הסורס, כאילו, הוא חשוב. בגלל זה היום אני משתדל
לעבוד עם סינטים וסורסים טובים. סורס טוב זה... אין לכם מושג כמה זה חשוב. כי אם אתם משתמשים בסורסים לא טובים, כל מה שאתם עושים, לרוב, זה לשים מייקאפ על דברים. אתם מכירים את זה שאתם פתאום מביאים איזה סאונד והוא סבבה, אבל הוא לא שם. ואתם מתחילים לשים EQ'ים ופילטרים ואפקטים וקומפרסורים ו-201 דברים, נכון? אם אני אכנס לפרויקטים שלכם, אני אראה צ'יינים כאילו על כל דבר די גדולים, נכון? זה קורה, כאילו, אני לא לבד בזה, או שלא. לא? כן? אוקיי, קורה. אז אני דווקא, אני לא רוצה להגיד שאני נגד, אבל אני יותר בעד להביא סורס טוב, שנשמע טוב, ולעבוד איתו. אני אראה לכם גם איך עושים את זה בשניות, כאילו, עם דברים שבאבלטון. לעבוד עם סורס נכון, זה יותר חשוב, יותר כאילו קל, מאשר לעבוד עם סורס לא טוב ולנסות לייפות אותו. להתחיל כאילו באמת, כמו שאמרתי, לשים עוד EQ, ותמיד יש איזו תפיסה כזאת של אומנים צעירים או של אומנים בכלל, גם אני רואה את זה גם אצל אנשים שעובדים 10 שנים, שהם מכניסים סאונד לפרויקט עכשיו, הדבר הראשון שהם עושים זה חותכים לו נמוכים. נכון? אתם עושים את זה לפעמים? למה? מה אתם חותכים? אתם לא יודעים אם הסאונד, אתם בכלל לא יודעים אם יש שם תדרים, אתם בכלל לא יודעים מה קורה שם, אתם חותכים, כאילו. ברור, זה עושה פייזינג, ואם אתם לא רוצים לעשות לזה פייזינג, אז יש דבר שנקרא linear phase EQ. וה-linear phase EQ אני ממליץ אישית על waves שקניתי. סתם לא, באמת קניתי waves. צחוקים, אבל קניתי, כן. אז אני ממליץ, יש להם איזה lean EQ אחד שהוא מעולה פשוט, כאילו חיתוך שעושה בדיוק את העבודה, אבל באמת כמה שפחות, כאילו אם אתם עובדים עם אנלייזר, אז... תראו איפה הסאונד, כאילו, תבינו, לפני שאתם חותכים, לפעמים כאילו, כל הסאונדים הגדולים האלה, נגיד בווייסטלנד באמת, למי שמכיר, בכלל אין שם חיתוך, כאילו, כמעט אין שם חיתוכים של נמוכים, יש שם כאילו, ממש האדם 125, שזה בעצם איפה, אתה יודע, עד 125, עד 200 בערך, איפה שהבאס והקיק כאילו ממש מרביצים, שמה, עד לשם אני מנסה לחתוך, וגם רק אם אני שומע באוזן שלי שזה בעייתי. עוד פעם, גם אם אין חדר מושלם, אתם עדיין תשמעו עם, עם הסאב כאילו מהסנר, מעיב על הטרק. אבל לא לבוא ישר ולחתוך כאילו... אני רואה אנשים, ואני נכנס לפרויקטים, אני רואה כאילו אחד כאילו, חיתוכים כאילו, רק עם אייקאט כאילו של 1000 הרץ על סנר, למה? כל החיים שלו נמצאים ב-200, 250 כאילו. אין סיבה לחתוך, כאילו, תחשבו, לפעמים אני עושה ג'ם סשנים עם חברים, או הולך ושומע ג'ם סשנים אצל אנשים. בוא נערכים, חוברים כאילו, 1, 2, 3, לא יודע, 5 סינטים או 5 VST'ים, אף אחד לא חותך נמוכים, אף אחד לא חותך גבוהים, וזה נשמע טוב, וזה נשמע הרמוני, וזה נשמע חי, וזה נשמע בריא. כי ה-EQ'ים האלה זה סתם, זה נכון כשצריך לעשות את זה. ואם אתם מגיעים למצב, אפילו ראיתי את זה בטוטוריאל של מישהו פה משתמש בפרו-Q, סבבה, זה הפילטר, לזה כאילו, סליחה, זה ה-EQ לדעתי אחד הטובים שיש לכל החיתוכים ופרמטיק, שני, ראשון, לא משנה. פילטר, כאילו EQ מדהים, ואני לא זוכר מה אמרתי. איפה הייתי? ראיתי טוטוריאל של, תודה. ראיתי טוטוריאל של פרו-Q באמת, שהם אומרים, זה כאילו היה טוטוריאל יותר של EQ, ודווקא התמקדו בפרו-Q, והם אמרו שאם אתם מגיעים ליותר מדי מצבים שאתם מתחילים לצייר פרמטיק ומורידים פה ומעלים שם ומחזירים פה וקורה לכם לפעמים, נכון? שפתאום נוצא לכם, לא קרה לכם? וואו, לי קרה מלא. שיוצא לי פתאום איזה EQ שנראה כמו מפלצת כזה, נכון? יודעת על מה אני מדבר, נכון? ככה וככה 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 כדי... כנראה שהסאונד חרה, כאילו מלכתחילה, אתה מבין? אם היית צריך לעשות את כל הדברים האלה, אז כנראה שמשהו שם בסורס לא הולדר, כאילו. עדיף לבחור משהו אחר. ובאמת ללכת על הפשטות, אני רואה כי אני רוב הזמן, אנשים כאילו מנסים לעשות את הכל קומפלקס כזה. ללכת להביא את זה משם ולהשתמש בוונג'נסים או בדברים האלה, אין, עזבו את זה. מכונות טופים כאילו נשמעות מדהים. מי משתמש פה באבלטון שאני לא מדבר לעצמי? אבלטון והשאר, מה? קיובייס? קיובייס. מתחילים, סבבה. אבלטון, אני באמת ממליץ עליה, אבל עוד פעם זה עניין של טעם. ואם אתם לא משתמשים ואתם רוצים באמת חבילות טופים בסאונד טוב, אז יש חברה שנקראת גולד בייבי, שהם עושים שחזורים של ה-808, 909, כל המכונות טופים האלה בסאונד מעולה. עכשיו, שזה לא ישמע לכם כאילו אני מדבר ערבית, הסאונדים האלה זה סאונדים שאתם שומעים בכל טרק. הסנר הזה של ה-808, אם אני אשמיע לכם אותו עכשיו, אתם תשמעו את זה מכל טרק טרנס בעולם בערך.
מי, לא יודע מה, קפטן הוק עד לוורטיקל מוד, לאסטריקס, הסורס שלו זה תמיד כאילו או ה-808 או ה-909 הזה. ובאמת, עושים עליהם ליירים ו-250 ליירים בסוף יוצרים את הסנר שלכם וזה סבבה. אבל הסורסים האלה הם נורא חשובים והם סורסים טובים שרצים כבר 1,000 שנה, וכמו שאמרתי, ה-909 לטכנו וה-707 וה-808 באמת הרבה שנים, כאילו זה ההיפ-הופ וכל הדברים האלה. מה ה-808? מה? אתה יכול לדוגמה לזה? אני יכול לשמיע לך, בטח. כאילו למה אני מתכוון שאני אומר 808. קודם כל, כל ההיפ-הופ, שזה בערך, בוא נראה, נעשה פה איזה לופ כאילו שנייה של היפ-הופ כזה מה-BPM. 100 BPM זה היפ-הופ, 98 כזה, נכון? אז בואו נראה, אז אם אני אעשה... בואו סתם נעשה פה איזה משהו. אז תמיד בהיפ-הופ יש, זה מתחיל ככה, נכון? כבר כאילו נשמע היפ-הופ, נכון? בדיוק, זה משמה. חכה, יגיע, יגיע אחי, יגיע, אל תדאג. שנייה. היפ-הופ, נכון? כאילו אנחנו כולנו ב... מה, כאילו לא עשיתי כלום, זה הכל בא מהמכונת תופים הזאת שפשוט נשמע טוב. נוריד את הקיק קצת, שלא יוכל לנו את הראש. זה היד קיק, קלאפ, בוא נגיד סתם, קח עוד איזה משהו. נשמע טוב ככה, המכונה הזאת כאילו, הסמפלים שהם השתמשו בהם פשוט סימפלו את המכונה תופים הזאת והיא נשמעת כל כך טוב כבר מהמקור שלה שאין פה צורך ב-EQ'ים ואין צורך בכלום וזה פשוט נשמע טוב. אני עשיתי טרקים שלמים כאילו רק עם המכונות האלה, כל האייטים שאני משתמש, באמת גם ה-Wasteland וכל השטויות האלה זה מפה, אלה האייטים. מה? האייטים שהשתמשתי שם זה אלה ממש בווייסט, אני יכול להראות כאילו איך אני השתמשתי בזה, זה היה על 168. פשוט מאוד, פשוט שם זה היה בטריולות, טריפלטים, whatever. אז זה היה כאילו... נכון, ככה. כפול 4. ואז פה כזה, רגע. אצלי זה פשוט כאילו היה, זה היה הלופ שלי. פשוט ככה, וזה בא מה-808 וזה פשוט נשמע טוב מהבסיס שלו. בלי שום איפורים, אפשר קצת, יש פה את זה, אפשר קצת דיקי טיפה. ויש לכם גם עוד קטע פה שהוא כאילו, אתם רוצים לעשות את זה ממש קצר, יש כאילו אנשים שאוהבים אייטים ממש קצרים כאלה, אז יש פה כאילו בשוט, אתם יכולים לשים את זה, אתם יכולים לשים את זה בגייט, ואז... רגע. יש כאילו את הקטע הזה, אפשר להוריד את הפיידאוט ואז יהיה יותר... עכשיו עוד טריק שאני אוהב לעשות באמת, אם אתם בקטע של שמונה, של באמת אייטים, כל סוג של אייטים, אתה יכול, אפשר פשוט, יש באבלטון את העניין הזה של ארפיג'יאטור, שאנשים, סליחה, שאנשים לא משתמשים בו מספיק. למה אני אומר את זה? כי בתכלס אתם יכולים לשים קו ארוך אחד של אייט, בסדר? ולזרוק עליו את הארפיג'יאטור, ולשים פה אחד על שמונה, ואז... כן.
נגיד ככה, סתם. שאני תמיד משתמש בזה, כאילו, נגיד אני עושה היד רץ, ואז אני רוצה בסוף שהיד כאילו יעשה איזה טרופ, כל אחד הדברים האלה, אז זה באמת מזה. עכשיו, שיותר מגניב שזה לא בסינק, כאילו. שזה אלף אור, ואתה חושב שזה אלף אור על כל דבר. זה לא אלף אור עכשיו על סינט, אתה מבין? זה אלף אור על סינט סבבה, שמענו 200 אלף פעם וזה מגניב. תחשוב שאתה עושה את זה על הייטים שלך, תחשוב שאתה עושה את זה על הסנרים שלך, תחשוב עכשיו שאתה רוצה לעשות עלייה, נגיד. אתה בא ואתה אומר כאילו, אני רוצה לעשות עלייה, אז אתה מתחיל... סורי. מתחיל מפה. שזה מגניב. אתה יכול לפתוח, פה פותחים כאילו, הגייט פותח את הריליס שלו. כל הוואן של סווידיש האוס מאפיה זה די עשוי עם אותו, הם עשו את זה עם סמפלר, אבל הרעיון כאילו די קורה אותו דבר. הם כאילו הגיעו למצב כזה, ואז סימפלו את זה כאילו ועשו את הטן טן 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 טן, נכון? אז זה בא כאילו מאותו רעיון, רק שהם עשו את זה עם קיק, שזה ממש מגניב. תחשבו כאילו כמה זה פותח, אני לא יודע אם יש את זה בקיובייס, יגידו לי הקיובייסאים פה, יש את זה? קיים זה? לא בדיוק, ארפיג'ייטור ברמה הזאת שהוא נגיש כאילו וקיים? אין. מדהים, דרך אגב, ככה התחלתי לעבוד. בהתחלה כאילו הייתי נגנב מהבטון, כאילו הייתי יודע. עכשיו שאתה לא יודע, זה הכי מציק, כאילו... הייתה לי פשוט איזה שנה או אני חושב 8 חודשים שלא עשיתי מוזיקה. פשוט, כי לא ידעתי מה אני עושה, לא הצלחתי לסיים טרקים, ואני מבין שיש לכם את הפחד הזה שאתם תגיעו למקום הזה, אם אתם תעברו עכשיו תוכנה. אז תעשו ריווייר, תלמדו, תשבו חודש, מה קרה, כאילו, תמיד יוצאו דברים יותר טובים, ובעסק הזה, תמיד אתם צריכים להיות כאילו בקדמה ולהבין לאן הטכנולוגיה הולכת, כי אתם יכולים להישאר מאחור נורא בקלות. נורא בקלות אתם יכולים לאבד כאילו לאן הסטרים הולך, וזה נורא חשוב. ומעבר לזה, היא פשוט כאילו, עכשיו מה שהראיתי לכם זה דבר אחד, שזה מגניב. מה שעוד כאילו דבר מגניב שיש פה זה ה-return channels, שזה כאילו סנדים כאלה שאתם יכולים לעבוד איתם. עכשיו, אפשר לעבוד איתם בצורה כזאת אינטואיטיבית ולעשות איתם דברים כל כך מוזרים, שאני כאילו לא יצא לי לעשות את זה בשום מקום אחר. פשוט כי אני מכיר אותה, בוא סתם נשים נגיד איזה קלאפ או משהו, ננסה. עכשיו זה בגלל ה-RPGA פה. עכשיו מה קורה? תחשבו כאילו כמה דברים מגניבים אפשר לעשות. אם נגיד... בוא נלך על משהו מוזר. נשים רוורב. לא רוורב, בוא נשים פינג פונג דיליי. נפתח אותו עד הסוף, ואז באמת יש פינג פונג דיליי רגיל. לא מיוחד במיוחד. פינג פונג דיליי. דבר מגניב שיש פה. שזה באמת אני דווקא הכי בעד לעשות, ואני עושה את זה די הרבה, זה אם אתם לוקחים באמת את ה... תכף נגיע לסנדים דווקא, יש לי משהו יותר מגניב להראות קודם. בואו נגיד ניקח רימשוט. יש פה רימשוט? כן. רימשוט 808. סאונד הכי כאילו... כן. עכשיו, מה שאפשר לעשות, זה באמת להכניס את כל זה לתוך גרופ, כל ה... אני כרגע מכניס את זה, אני יכול, אתם רוצים שאני אעשה את זה בפייל אחד, שזה יהיה לכם יותר ברור כאילו, להקליט את הרימשוט ולעשות את זה בפייל אחד. אולי זה יהיה לכם קצת יותר ברור, אני לא רוצה לסבך אתכם עם המכונת תופים. יש פה רימשוטים מוכנים, ניקח איזה אחד רגע. דרמיץ. כל החבילות שאתה עובדת עליהן מהתוכנה? או אבלטון או גולד בייבי. קולד בייבי זה עוד חברה, כמו שלא לא יודע אם היית פה לפני זה, אמרתי, הם עושים גם שחזורים של מכונות טופים, והם עושים את זה פשוט מדהים בעיניי. אוקיי, בוא ניקח סתם את, את זה נגיד. בוא נשים אותו באיזה מין סתם לופ כזה. נגיד כזה, ניתן לו לרוץ. אוי, שיט, זה הורס לי את ההפתעה. נגיע לזה. אוקיי.
לוקחים שוט פשוט, נכון? לא מיוחד, אין שום דבר. עכשיו, מה קורה אם אתם לוקחים דיליי, באמת הפינג פונג דיליי, מכניסים אותו לגרופ, ואז יש לכם צ'יין. מה זה הצ'יין? זה, אני כאילו מסתכל על הצ'יין הזה כאל דרייב וויט. אני מכפיל אותו, ואז בעצם זה מנגן פעמיים. כרגע זה מנגן את זה בפעמיים. בשתיהם הדיליי עובד. עכשיו, אם אני אנתק את הדיליי מאחד מהם, ואנחנו נקרא לו דריי, שזה אומר שזה הדריי סיגנל של הרים שוט, לבד זה זה, כמו ששמענו. כן, בערך. רק על ערוץ, אני כרגע עושה את זה על ערוץ ספציפי במיוחד, כי אחרי זה אני אראה לכם איך עושים את זה עם ריטרן צ'אנלס, כי שם אני שם קצת יותר אפקטים, וזה ממש פותח את זה לדברים מוזרים מאוד. אז באמת, דריי סיגנל של רים שוט. בשני, אני פותח את הדיליי עד הסוף, וזה יהיה הווט. ופה יש את הדיליי, שם את זה על ווט 100%. אוקיי? נגיד, כרגע זה נשמע ככה. שהדיליי כאילו רץ על זה. עכשיו, אם אתם הופכים את הדיליי לריפיץ' ומוציאים אותו מסינק דווקא, מכניסים אותו למקום הזה, כבר שמעתם איזה מגניב זה הולך להיות. נותן דיליי כזה, לא? בדיוק, בדיוק. דיליי אנלוגי. זה מדמה. אני שולח אותו למקרו, כולם פה יודעים מה זה מקרו, או שאני אסביר? אוקיי, אז מקרואים זה פונקציה של אבלטון שבגדול, בגדול, בגדול, במילים נורא פשוטות, אתם יכולים לקחת כמה פרמטרים מכמה דברים שונים ולחבר אותם לנוב אחד. ואז בנוב הזה אתם גם יכולים לשלוט על הערכים. אני יכול להגיד לו שהדילי ירוץ מ-150 מיליסקנד עד ל-10 מיליסקנד, ורק כשהוא עובר את ה-10 שידלק ושהפידבק ייפתח מ-80% עד 100%, שהוא מגיע לנקודה הזאת. זה הוא מגיע לרמות האלה. אז נגיד, בוא נגיד נשים את הטיים של הדיליי על המקרו, ונקבע, יש פה מאפ שאתם יכולים לקבוע את הערכים. אם מישהו לא מבין או זה, אז להגיד לי ואני אחזור על זה, או שאני אסביר את זה שוב. מכניסים את זה למאפ, ונגיד אני רוצה שהוא ירוץ שהמקסימום שלו יהיה 150 מיליסקנד, והמינימום שלו יהיה 10 מיליסקנד, למשל, אוקיי? ואז קורה הדבר המוזר הזה. שאתם מכירים בטח מהרבה טרנס. תזכרו שזה פאקינג כאילו רים שוט, אין פה כלום. זה יכול להיות עם כל סאונד, זה יכול להיות עם כל דבר. איפה היה הכפתור שהפכת אותו, אבל... יש לך פה. מה המקסימום של דיליי כזה? פה, יש לכם פה למעלה לחצן ימני, מהפך לריפיץ'. אז מזה... עוד פעם, מה שאני מראה עכשיו זה נורא שטחי יחסית, אבל זה אחד. תחשבו שלצ'יין הזה אנחנו יכולים לחבר, נגיד, בוא נחבר לו, לא יודע מה, פלנג'ר נגיד? שחבר לו פלנג'ר. לשים אותו גם על ווט 100%, ולזרוק אותו נגיד את הרייט של ה-LFO שלו, גם לטיים דיליי, ולקבוע שהרייט שלו ינוע עד... 5, לא יודע מה, עד 1, 1.5, whatever. מהווייב כאילו כבר מזה, וזה כלום, אין פה כלום, וזה מסתובב, הפלנג'ר כאילו לא מפסיק. זה בעצם כאילו מה אפשר לעשות עם ברמת מה שאני עושה לרוב עם אפקטים על דברים. הרבה פעמים שואלים אותי איך אני עושה כאילו את ה... כל הפעם, פעם, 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 כל השטויות האלה זה באמת עם ארפיג'ייטור כמו שהראיתי לכם, שזה טריק מגניב בטירוף, כאילו אפשר לעשות איתו דברים מטורפים. ועכשיו אמרתי, אפשר קצת לעשות, בוא נעשה קצת מוזיקה. נראה לי שזה הקטע המגניב. עכשיו הרבה ממכם, לפני שהתחלנו פה את השיעור, שאלתי אותם מה להגיד כדי שלא לשעמם אתכם. והם אמרו לי שנורא מעניין אתכם, נגיד קיק ובאסים, או איך עושים את הדברים האלה מאפס, נכון? זה היה בערך הסיפור? מה, אם יש לכם איזה שאלות או דברים שמעניינים אתכם לראות בהפקה, אז פשוט תגידו לי, אני אעשה את זה. אני לרוב עושה באסים או מ-ES1, שזה מין כזה, זה שייך ללוג'יק, למי שמשתמש פה בלוג'יק, זה בס מדהים, כאילו יש לו... מה, ESM?
כן, ESM, כן, ESM, ES1, whatever, פעם משם, פעם משם. יש לו פשוט envelope נורא מהיר, שהוא ממש ממש טוב. אבל עוד דרך לעשות, אם מישהו עובד פה באבלטון, זה האופרייטור, שיש פה בס בשניות שאפשר לעשות, בס טרנס, לפחות אני אראה אחרי זה טכנו, אם אתם רוצים, או מה שזה לא יהיה. לוקח מידי לוגיק? לא, אתה יודע, לוקח כאילו, לרוב אני, הבאסים שלי לא מנגנים, לרוב. אז אני לוקח סמפל אחד יציב, מעביר אותו כאילו, ופשוט עובד. אני אגיד לך מה אני עושה, לרוב אני עשיתי את זה כמה פעמים בחיים, ואז לא הייתי צריך... בטח, ברור. כן. אז זה אני לא אעשה על באסים רצים. אם אני עושה כאילו באסים רצים של טרנס, תטום, טוקוטום, הכאב ראש הזה, נוקי הנוקר, אני לא עושה את זה אם... אני לא אעשה על זה... כן. אם אני ארצה באמת פילטר פתוח, סגור, אני אעשה את זה או מהמוג, כאילו, או ממנו, או מהסיילנט שאני... אני רואה לשאלה רק בשאלה. מה? אם יש לי עכשיו טרנספוזיציות בבאס, אוקיי. נגיד על E. כן. עליתי ל-G, ירדתי ל-D, וחזרתי ל-F, כאילו, סבבה? אז כל טאפ בדרך כלל, כאילו, זה משחק, הפילטר פה פתוח טיפה יותר, ושם הווליום יותר גבוה. אז אני משתדל לעשות סאונד, כן, אני משתדל לעשות סאונד לכל טאפ בנפרד. אני אגיד לך את האמת, לא עשיתי את זה שנים, כי אין לי כוח לדום דגה דום דגה דום דגה דום דגה דום דגה דום דגה דום דגה פחות. מבין יותר, אני... הסאונדים האחרים, כאילו, מתחילים, כן, אני אראה לך את זה, אבל זה ממש פשוט. אתה אומר נכון שכל המוזיקה שלך בעצם רצה על תו אחד. לרוב הבאס, של הבאס, אבל השאר מנגן, אני כאילו... נכון, מה שהשאלה שלי הייתה בעצם, אם אני מנגן, אני למשל מאוד מאוד הרמוני ומאוד מאוד מוזיקלי, אז בכל נגיד, היית פותח נגיד שתי ערוצים של באס, לדוגמה לעשות באס אחד עם EQ כזה, שזה התו הזה, וערוץ מתחתיו שנגן עם התו הזה עם EQ אחר שמתאים לתו הזה. אני אגיד לך מה. לכל תו יש פריקוונסי. כולם יודעים מה זה נוט פריקוונסי? יש איזה מי שמחפש כאילו רוצה לדעת. לכל תו יש תדר. עכשיו, אתה יכול לחפש בגוגל, יש דבר שנקרא נוט פריקוונסי, הוא פשוט נותן לך צ'ארט כזה, שמראה לך E זה ככה, ו-C זה ככה, ו-E3 זה ככה, ו-E2 זה ככה. ואז לפי זה אתה יכול לדעת כאילו איפה התדר הזה הכי בולט. ואז דרך זה אתה יכול לעשות לו את ה-EQ. זאת אומרת שאם הקיק כאילו מרביץ לך ב-50, רוב הסיכויים שאתה לא תרצה שהבאס שלך ירביץ באותו מקום. כי יש מצב שיש ביניהם התנגשות. עכשיו, אני אישית, אני אגיד את האמת, וזה יכול כאילו קצת סובב ראשים, אני לא נוגע ב... אני לא משתמש באנלייזרים. יש לי כאילו אנלייזר, אבל אני מסתכל בו כזה פעם ב-200 שנה. אני מאמין בלהשתמש באוזניים, מאוד. כי אני חושב שמוזיקה היא לא מתמטיקה... מה זה היא לא מתמטיקה? אפשר לעשות הרבה הגבלות בין מתמטיקה למוזיקה, אבל אני אוהב להסתכל על מוזיקה, עוד פעם, ב-state of mind שלי, כדבר אומנותי. זאת אומרת שאם זה נשמע לי טוב, אז זה פאקינג נשמע לי טוב, ולא אכפת לי אם זה יושב או לא יושב, ולא אכפת לי אם זה לפי החוקים או לא לפי החוקים, הוא כן ככה או לא ככה. נגיד, מי שלימד אותי את זה הרבה, איתן מלאוד, אני לא יודע, הוא בטח לימד חלק ממכם פה, הוא כאילו לא, הוא לא אמיתי בקטעים האלה, הוא מסוגל ללכת ליוטיוב, להקליט את זה על 128, כאילו לא אכפת לו מהאיכות, הוא מקליט את זה, ואיכשהו זה נשמע קסום גם בסוף. בלי כאילו להביא את זה עכשיו להקלטות וזה, הוא מקליט את זה בשנייה, כאילו. אומר לו, אחי, בוא'נה, אם אני הייתי עושה את זה, או שהייתי מחפש הקלטה בסופר HD, כאילו, או שהייתי עושה את זה לבד. אמר לי, לא, אחי, זה הווייב, זה נשמע טוב. וזה איתן, מי שמכיר אותו, זה כאילו... וזה נכון, כאילו, אם משהו נשמע טוב, הוא לא חייב להישמע מושלם. תחשבו כאילו על המוזיקה שגדלתם עליה. לא יודע מה, ביטלס, יש להם פאקינג... כל המוזיקה במונו. אין להם, כאילו, רוב המוזיקה שם במונו, אם אני לא טועה. יש להם אפילו שיר שהקיק בצד שמאל. דברים מוזרים, כאילו, שאתה לא היית חושב עליהם בכלל, אבל הווייב של השיר עובר. וזה מה שחשוב, תפסיקו לי, אני לא יודע אם אתם עושים את זה עוד פעם, שזה לא יישמע כמו האשמה, אבל אני יודע שאני הייתי חוטא בזה הרבה. לא לחפש את הפרמטיק הזה, אני אזיז פה ויוריד פה וירים פה ויזיז שם, זה מאבד את המוזיקה. כאילו, אני, החבר שלי הזה שפה שם עם החולצה הוורודה, זה החבר שסיפרתי לכם שאנחנו תמיד עושים סקיצות, שמזה באמת מתחילה המוזיקה, כאילו, רוב הטרקים שאני עושה. ואני חושב שהוא יתקן אותי אם אני טועה, אנחנו לא מתעסקים באיקיומי ובשטויות האלה, כאילו אנחנו פשוט עושים מוזיקה. זה יותר חשוב שיהיה לכם קודם טרק עם סיפור ופאקינג כאילו, סליחה, וכאילו עם נשמה, הנשמה הרבה יותר חשובה מהאיקיומים ומהקומפרסורים, וזה דבר, זה כן דבר שצריך להגיע אליו בסוף. אני כאילו אומר, אם יש לכם כסף, תנו את זה למישהו שיעשה לכם, בסוף כאילו את ה... את ה... לאו דווקא את ה... אני חושב שמיקס, נגיד, זה דבר נורא אומנותי. נורא. בקטע ש... קשה לי להבין איך אנשים נותנים לאנשים אחרים לעשות להם מיקס. כי מיקס
זה אופי. נכון, תמיד, כאילו, לפעמים אתה אומר כזה, וואי, איך הייתי משלם עכשיו לאיזה איש מיקס נורא מקצועי לעשות לי את הסאונד? אני חושב שזה יכול להיות טוב אם אתה מרגיש שהגעת לטופ שלך. כי אתה אומר, אוקיי, זה הדבר, איך קוראים לך? מתן. זה, אני מתן, זה הדבר הכי טוב שאני מסוגל לעשות. הייתי רוצה לקחת את זה לנקסט לבל, אז אני אביא את זה, כאילו, לאיש סאונד שיעשה לזה אולי קצת, אבל לשמור על האופי שלי. כי הרבה פעמים במיקס, אתה מכתיב כאילו את האופי שלך, הווייב שלך עובר דרך המיקס. כי יש אנשים שנגיד אוהבים את הבאס נורא גבוה, ויש אנשים שאוהבים את הפרקשנים נורא למטה, ויש אנשים שאוהבים שהסנר נורא שורף, זה הכל אופי. כשבן אדם עכשיו, אני מקווה עוד פעם, יכול להיות שזה לא קורה לי, וזה קורה לי עם המון אומנים אחרים, אני לא יכול להגיד את זה על עצמי, אבל הרבה פעמים שאני שומע סאונד של אנשים, של אומנים, אני אומר, בוא נע, זה הסאונד שלו, כאילו. זה הוא עשה, כאילו. לא משנה עכשיו התווים שרצים בטרק, ההרמוניות, הרעיונות, הסאונד. יש משהו בסאונד שהוא כאילו סיגנצ'ר סאונד, וזה דבר שאני מאוד רוצה שכל אחד ממכם ילך אליו, כאילו. תחתרו למקום הזה. אל תחתרו להישמע כמו ההוא, ואל תחתרו להישמע כמו הזה, כי הם כבר קיימים. נגיד, לא יודע, אני עושה טרנס... בדיוק, אני עושה טרנס 11 שנה בערך, משהו כזה. ראיתי הרבה אנשים באים והולכים, הרבה אומנים שאתה יודע, היו כאילו כבשו פסגות ונעלמו וההפך, ואנשים שעבדו נורא קשה. אני אישית מאמין בעלייה כזאת. זה מפחיד אותי, מאוד. כאילו, אני חושב שכשבא משהו כזה, בסוף יבוא הדבר הזה, אתה מבין? בדיוק. תהיה סקוור. אל תנסה להגיע לסוף של הסקוואר. תשאר פה, סבבה? כאילו, אתה תתחיל פה. אני... אתה יודע מה, לא סקוואר, בוא נלך טריאנגל. זה יותר מתאים לדגמה שאני אומר, לאט. כאילו, עבודה קשה. אין מצב שאתם יכולים להצליח ביום. אין סיכוי, כאילו. ואתם יכולים לעבוד שנה, שנתיים, שלוש. לי אישית היה מזל, אני לא יודע איך. יכול להיות שהמוזיקה שלי הייתה גרועה. בקטע אחי, אני אומר לך, זה היה גרוע. היום אני שומע את זה, אני אומר, בוא נה, איך מישהו סגר אותי? אני לא הייתי משלם לעצמי לבוא. ובאד... כי מה זה החרה הזה? היום אני שומע את זה, אני לא מבין איך עשיתי את הדברים האלה, וזה בא... זה היה כאילו... עזוב כאילו, לפעמים יש אנשים שאתה שומע טרקים לפני 10 שנים, אתה אומר, בוא נה, היה לו שם משהו. לי לא היה כלום, אחי. גרוע. בקטע שלא נעים. לא נעים, כן. מרשמלו זה מה שגרם לך את הפריצה, או שהיה עוד... עוד פעם, המילה פריצה היא מילה שאני לא מבין אותה, כי... מה, פריצה למיינסטרים, אתה מתכוון? כן, כן, אבל זה עשה לי הרבה רע גם. אני מצולם, נכון? זה לא טוב להגיד את זה. זה עשה לי הרבה רע, אני אסביר לך גם למה. אין בעיה, אני רוצה לספר לכם, הכל אם יש לכם שאלות קשות, מה שאתם רוצים תשאלו. שזה לא ישעמם, שלא ירדמו פה. מרשמלו, עוד פעם, הקטע המגניב של מרשמלו, זה שהוא נעשה בלי שום ידיעה שהוא יהיה כזה, כאילו, גדול. אחי, אני אומר לך בקטע שאני לא אשכח את זה בחיים, וזה מצולם, רשף יראה את זה, זה טוב. רשף מתקשר אליי, כאילו, אחרי שסיימנו את המרשמלו, אני אומר לך איפשהו ב-2011, הטרק הזה נכנס לתודעה לדעתי ב-2012, סוף 2012, משהו כזה בערך. רשף התקשר... מה זה? שאני הייתי בחול, חזק. כן, זוכר, כי הייתי מקבל אס-אמסים. אחי, אני בפרו ויש מרשמלו, אחי, אני בגואטמלה ויש, אתה יודע, דברים מוזרים. אז רשף התקשר אליי באמת, ואומר לי, אחי, תשמע, הטרק הזה מוזר. הוא מוזר, אני לא בטוח שאני רוצה להוציא אותו באלבום. אני, ברמה הזאת, אני לא בטוח שאני רוצה לשחרר אותו. כי הוא היה מוזר לאותה תקופה, והלכנו פסיכודלי, אמרנו, בוא נה, זה פסיכודלי, אחי, וזה לא. אין בזה שום דבר פסיכודלי בטרק הזה. אולי, שטויות הסאונדים בשקל 90 האלה. אבל המחשבה... הייתה לעשות משהו פסיכודלי, כאילו המחשבה למרשמלו באה בכלל מ-DMT שעשיתי לפני זה, מהרים שעשיתי לקוונטייז, כאילו... זה בא ממקום מוזר, רצינו לעשות משהו אחר. ולא האמנו שזה יהיה, אני זוכר, כמו שאני אומר, רשף התקשר אליי ואמר לי, אחי, תשמע, זה מוזר, אני לא רוצה להוציא את זה באלבום, ואני זוכר שאמרתי לו, אחי, עזוב אותך, אני אוציא את זה. האמנתי בזה ממש, כי עבדנו על זה, אני חושב שלקחנו, מסיים את הטרק משהו כמו 9 חודשים, 9 או 10 חודשים, למה? כי בהתחלה הטרק היה, זה היה פשוט כאילו, הטרק היה מוכן, נכון? ההתחלה של הטרק היא 4 רבעים. היא כאילו, טום, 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 ואז בסוף זה עובר לטקטה, טקטה, נכון? אז אני זוכר שהיה לנו את זה, ואז היה את העלייה המצחיקה, שאחרי זה חרשו אותה בכל רחבי העולם, כאילו, לא אותה, כאילו, העתיקו את הרעיון של העלייה הזאת, היא גם באה לפני, יולי המציא את זה דרך אגב. יולי הביא את זה, מהראשונים, הביאו את זה מהטכנו בכלל. כן, פרפקט. הוא הביא את זה באיזי, אם אני לא טועה. רשף קלט הרעיון, הביא את זה לקוונטייז, ואז הוא עשה את העלייה הזאת לגמרי, זה שלו.
והסמפל בא מייס וינטורה, שבכלל שלח אותו כבדיחה לרשף, ושם בא כאילו המרשמלו. ובאמת, כמו שאמרתי, בלי לחפור יותר מדי, לא, לא, הוא לא רצה להוציא את הטרק בהתחלה, ואז הוא השמיע אותו לכמה חברים באוטו, והם אמרו לו שזה מדהים, חברים שהוא סומך עליהם כזה, ואז הוא באמת החליט להוציא אותו. ואחי, אני אומר לך, זה נעשה בידיעה שאין לנו מושג מה אנחנו עושים, ואין לנו מושג לאן הטרק הזה הולך. וזאת ההרגשה שהייתה לי, לא עשיתי הרבה לעתים בחיים, אני גם לא מתבייש להגיד את זה, היו טרקים מגניבים שעבדו, היו טרקים שעבדו פחות. אף פעם כשהיה לי להיט, לא ידעתי שיש לי להיט. בעשייה שלו. העשייה שלי תמיד באה ממקום של לעשות מוזיקה. שלא, אני לא רוצה להישמע ככה, ואני לא יודע שזה עובד עכשיו, נגיד ווקלים מודים עובדים עכשיו, אז אני אתחן ווקלים מודים. אני עושה אין מצב. אם עושים את זה, אני כאילו רוצה לעשות דארק, רוצה ללכת משם, רוצה כאילו... ולמה אמרתי לך שזה הרס לי, הקטע של מרשמלו? כי מרשמלו הביא אותי למקום נורא מיינסטרימי, בתפיסה העולמית ובתפיסה הארצית. והייתי הוא הביא אותי למקום שאני לא רציתי, כאילו, מה זה לא, תשמע, זה היה מגניב. הייתי מנגן 5 פעמים בסוף שבוע בארץ, לא הייתי צריך בכלל לטוס לחול, הייתי עובד כמו משוגע, ימי סטודנט, דברים מוזרים שלא האמנתי שאני אנגן, סיבות רחוב, דברים שלא, שהמוזיקה הזאת היא בעיקרון לא נכתבת לדברים האלה, מוזיקה פסיכודלית, אמורה להיות פסטיבלים בעיקרון, בקונספט שלה. ובאמת עשיתי את זה, ובאמת תחנתי, אני חושב ששנתיים, כאילו, ניגנתי בלי סוף בארץ. ואיפשהו הרגשתי כמו רובוט, הרגעתי למקום שאני כבר יודע, אוקיי, זה עובד עם זה, וזה מתמקסס עם זה, וזה עובד עם זה על הפליי, אוקיי. טק-טק-טק-טק, כל פעם אותו דבר, וזה היה עובד אותו דבר, וניגנתי בלי סוף, אבל הנשמה האומנותית שלי נעלמה. והרגשתי שכאילו הקהל כבר דורש ממני להמשיך לעשות כאלה. וכאילו היה אותו ואת ליטל פטי, והם באו כזה באותו תקופה, וזה היה די אותו וייב, וזה עם שניהם עבדו. ואז אמרתי, פאק איט, כאילו, לא רוצה את זה. לא עושה את זה יותר. אין מצב, כאילו, אני לא יכול, אני לא מסוגל. היום אתה אומר לי, כאילו, אחי, בוא תעשה טרק באותו סגנון כמו שעשית, כאילו, תעשה לי את מרשמלו עוד פעם, פשוט עם ווקל אחר. אני לא מסוגל. אני לא יכול. אני משתדל לשבת כל פעם ולהביא קונספט חדש לגמרי. וזה לוקח לי חודש, וזה לוקח לי חודשיים, וזה לוקח לי 3 חודשים לכתוב טרק לפעמים, ולפעמים גם יותר. וויסטלנד, שזה היה אחת העבודות שהוא גם היה איתי שם, כאילו, לקח 3 חודשים, משהו כזה, 3 חודשים. 3 חודשים לעשות אותו, ואני אומר לכם, 3 חודשים רעים. אני קם בבוקר, אני אוכל את הטרק. מ-11 בבוקר עד 3 בלילה. ואני הולך לישון, ואני קם בבוקר, ואני אוכל את הטרק. ואני לא עובד על שום דבר אחר. שום דבר. עושים סקיצות לפעמים, מעבירים דברים וזה, אבל עובד על הטרק. אני כאילו מאמין בלהתחתן עם טרקים. כאילו, אתה צריך להיות ב-state of mind, אתה עובד על משהו, אתה צריך כולך להיות שם. בחרת רעיון, יש לך רעיון, קודם כל טרקים טובים באים מרעיונות, לרוב. צריך להיות לך איזה קונספט, צריך להיות, לבוא סתם, להתחיל לכתוב, אתם מכירים את זה שאתם באים, אין לכם רעיון, אבל אתם מתחילים לעשות כזה, טוב, אני אעשה קיק בס, אני אעשה מיית, אני אבנה לופ ואני אביא מזה טרק. לי אישית זה לא עובד. אין לי, אני לא מצליח. לא מצליח להביא מזה משהו מעניין. אני צריך כאילו משהו שיגרה לי את המקום הזה של הרצון לעשות מוזיקה. בשנים האחרונות זה נגיד בא לי מטריילרים. נגיד, ראיתי טריילר של מדמקס, לא יודע מי מכם ראה, זה פשוט הטריילר הכי טוב מבחינת סאונד ששמעתי בחיים שלי. בחיים לא שמעתי משהו עם סאונד כזה טוב, כאילו מופק. כן, ברור, לרוב, אחי, תמיד זה ג'אנקי אקסל, הוא בכל מקום, אחי, הוא מדהים. אני ראיתי, ראית שהוא עובד על זה? אחי, אף לי הראש, אף לי הראש, לא האמנתי שיש רמה כזאת של כאילו הפקה. פאקינג כאילו מקליט 16 פעם, סטם, בום, מוציא, קומפרסור, וזה נשמע $1,000,000. וזה גרם לי לרצות לעשות טרק. שמעתי את זה ואמרתי, בונה, אני כאילו, אני זוכר שהבאתי את זה לחברים שלי, כאילו, באמת לפיקסל ולדומסטיק וכל אלה, ושמעתי, אמרתי, תשמעו, זה הטריילר הכי טוב ששמעתי בחיים, אני עושה מזה טרק. ואותו דבר קרה לי עם Creature from the Lost World, שראיתי איזה סרט, ואותו דבר עם ה-Encounter, שזה בא מ-Dark Skies, ואותו דבר... ממיליון ליטל פיסס שבא מכאילו, איך קוראים לסרט הזה? טרנספורמרס. כל אחד מהטרקים באלבום, לא יודע מי שמע את האלבום, אבל כמעט כל אחד מהטרקים בא מסרט. סרט כלשהו, וזה מה שפתח לי. ובאמת, הטרק האחרון באלבום, כמו ששמעתי לכם בהתחלה, זה בא מאיזה טרק טכנו שפשוט הייתי בטיסה ל-LA ושמעתי איזה אלבום של ריצ'י אוטין שיצא באותה תקופה, ופשוט טחנתי אותו.
והגעתי ל-LA וישבתי אצל חבר בבית, ובומבוקסים בשקל 90, כאילו, לפטופ מחובר, אני יושב אצלו בסלון ואני מסמפל סאונדים מריצ'י אוטין. מה הקונספט היה? הקונספט היה באמת, אוקיי, אני עושה טרק, התחלתי קונספט, מצאתי את הדבר הזה, את הפאו, פאו, ששמעתי לפני זה, אני לא יודע, כולם היו פה שזה היה נכון? אוקיי, אז התחלתי משם. הסאונד הזה נורא תפס אותי, הטיבי הזה בשקל 90 שהוא עשה שם, תפס אותי. ואז אמרתי, אוקיי, אני מסמפל את ריצ'י אוטין, אני מסמפל משהו מהטרק שלו, בואו ניקח את זה קדימה. התחלתי לחפש רעיונות של ריצ'י אוטין, ואת הבן אדם הזה מתראיין, הוא נורא מעניין אותי, אני מעריץ שנים של הבן אדם הזה, של המוזיקה שלו, של הוויז'ן שלו, של האומנות שלו. אז התחלתי לסמפל את הרעיונות שלו, והתחלתי לסמפל סאונדים מטרקים שלו, והתחלתי להוריד עוד טרקים שלו, וניסיתי להיכנס לסטייט אוף מיינד של ריצ'י אוטין עכשיו, לעשות טרק. וזה אותו דבר קרה עם וייסטלנד, וזה אותו דבר קרה עם כל הטרקים שלי, הם תמיד פאו מאיזה רעיון, מאיזה משהו, כאילו המרשמלו לא היה טרק, עד שלא היה את ה-Walking on Marshmallow. כי בלי ה-Walking on Marshmallow, זה עוד טרק. הוא לא נשמע מיוחד בכלל, הוא לא נשמע, הוא נשמע סבבה. כאילו אין בו איזה משהו, אתה יודע, אני אוציא לך את הסמפל, אתה תשמע את הטרק, הוא ישמע לך מגניב, וזהו. הסמפל זה מה שתופס אותך, הסמפל זה כאילו מה שאתה אחרי זה הולך הביתה וזוכר. Walking on Marshmallow, Walking on Marshmallow, זה ההודעות שהייתי מקבל. היום, מרוב שהבנתי את ה-State of Mind הזה, לפעמים אני מנגן כאילו טרקים אחרים לגמרי, ואני זורק להם כאילו בלייב את הסמפל, רק את ה-You may even feel like walking on marshmallow, ואז אני מקבל הודעות, מה, ניגנת את marshmallow פעמיים? מיקי, אני שם את זה על טרק, ואז אני שם את זה על טרק אחר. אנשים כאילו לא... אתם חייבים להבין שאתם, אתם מפיקים, רובכם, מישהו פה לא מפיק? אתה לא מפיק, אוקיי, סורי, על מה שאני הולך להגיד. אתם כאילו מפיקים, אתם מבינים יותר, הקהל הרחב נתפס. לדברים ספציפיים, למלודיה הזאת, לווקל הזה, לסמפל הזה, לסאונד הזה, להוק, בדיוק. וטרק בלי הוק זה לא טרק. אני יכול לעשות לך עכשיו 2,000 סקיצות פה, לנגן לך מלודיות ולשים לך סמפל, מה שאתה רוצה. אם לא יהיה לטרק הוק, ולא יהיה לו משהו שאחרי זה אתה תצא מפה ותשרוק, או תשיר, או תדבר, אז הטרק הזה לא קיים. הוא לא יהיה שום דבר. ובגלל זה אני אומר, לפני שאתם בכלל נכנסים לסטייט אוף מיינד שאתם עושים טרק, תביאו רעיון, תביאו, כי אם אין לכם רעיון, אל תשבו. שאלו אותו, והם מתקשר, אני אומר, אחי, אני כבר חודשיים, אין לי כוח לעשות מוזיקה. לא יוצא ממני כלום, כאילו, אין לי שום רעיון. גם עכשיו, אני עובד על 4 טרקים במקביל, ולאף אחד מהם לא בא לי לעבוד. אף אחד מהם. אני יושב ואני עושה את זה, כרגע זה בכוח, כי יש לי שבועיים בארץ, איך זה נשמע גיל, זה נשמע? יש לי שבועיים בארץ של כאילו, בין טיסות, לא משנה, לא נדבר על זה, ואני חייב לעבוד. וזה חלק, כאילו, פחות כיפי בעבודה הזאת, שלפעמים יש לך, כאילו, שבועיים בארץ, והלייבל מנג'ר שלך מתקשר אליך ואומר לך, תשמע, אחי, 2016, לא הוצאת שום טרק. יאללה, תתחיל כאילו, תביא לי משהו. ואז החלק האומנותי שלך, כן? כמה קורה לך שאתה זורק טרק באמצע? זאת אומרת, זה לא יקרה. כמה קורה לי שיוצא שאני זורק טרק באמצע? אחד נדיר, אחי. היום זה כבר נדיר, היום זה כבר נדיר. אני, כמו שאמרתי, אנחנו נגיד עושים מלא סקיצות שהן לא הולכות לשום מקום, אנחנו קוראים לזה endless loops, אנחנו פשוט כאילו דופקים לופ של 8 ברים, והוא רץ ברקע 200 שעות, וזה לא הולך לשום מקום. ואז אם יקרה מזה משהו, אז אני דופק לזה את המלודיה ועושה מזה טרק. כנראה זה מה שיקרה. אם אני מרגיש שזה לא זה, אני כבר עוצר באמצע. עכשיו אני עובד על איזה טרק עם איזה הרכב נורא גדול, לא חשוב שמות, ואני לא מרגיש את הטרק. וואלה, אחי, לא מרגיש, ואני חייב לעשות את הטרק הזה, ואני לא מרגיש אותו. ואני כאילו אומר, אוקיי, אז במצבים כאלה אתה לא חייב למחוק את הטרק. תשאיר את הטרק בצד, מתי שיבוא לך איזה לופ, איזה משהו בראש, אתה תגיד כאילו, עכשיו אני יכול לפתוח את הטרק הזה. קרה לי מלא פעמים שטרקים ישבו לי כזה בצד, היה לי איזה טרק אוסטרלי שעשיתי, שעשיתי אותו באוסטרליה, והכל, כל הסים של הטרק היה... ציפורים אוסטרליות, וכלים אוסטרליים, ווקלים, כאילו, הודים, וכל הש... הוד? לא הוד, איך קוראים לזה? הוד? לא, דיג' דיג' ודיג'ים ודברים כאלה, והגעתי למצב שיש לי 5 דקות ונתקעתי. או 4 דקות ונתקעתי. ובאמת עזבתי אותו, עשיתי אותו בכלל בפברואר שנה שעברה, ורק השנה בפברואר סיימתי אותו. כאילו, בכלל שהבאתי אותו לאיזה זוג חברים מדנמרק, שסיימו אותו, כאילו, כי אני לא הצלחתי. וזה קורה, וזה סבבה. ותביאו הרבה, אני כאילו ממליץ להביא הרבה אנשים שישמעו את המוזיקה שלכם. חברים שלכם, ת,
תעזרו בהם, כאילו. כי לפעמים אתם כבר כל כך הרבה בטרק, לפעמים אתם גם מאבדים ערך לטרק. קורה לכם שאתם לפעמים אתם עובדים כל כך הרבה על טרק, ואתה אומר כאילו, וואי, בהתחלה זה היה בן זונה, ועכשיו אני שומע את זה, ובא לי לקחת את המחשב, לפתוח את החלון ולזרוק את המחשב מהחלון. כאילו, זה מה שבא לי לעשות עכשיו. וזה, אחי, זה, זה, תבינו, זה קורה לי, בלי סוף. שאני אומר כאילו, כבר די, אנחנו נשמע את זה, די, כאילו. וזה במיוחד שאתה עובד על טרק 3-4 חודשים, אתה כבר... אחי, שתבינו כאילו את המצב, כשאני מסיים טרק והוא יוצא, אני לא מנגן אותו 3 חודשים היום שהוא יוצא. אני לא מסוגל לשמוע אותו. ברמה הזאת, אתה יודע, אני מנגן אותו כזה, ואז אני לא מנגן אותו 8 חודשים, כאילו. באמת, בקטע כזה, כי אני לא... אני רוצה לי... נכון, אתם מכירים את זה? מי ממכם ניגן כבר כאילו בזה? אתה מנגן, אתה מנגן, אוקיי. איך שזה נשמע באולפן ואיך שזה נשמע בהגברה זה אחרת, נכון? שמיים וארץ. שמיים וארץ. עזוב את הסאונד. הוויז'ן שלכם, של איך שאתה זוכר את הטרק באוזן, באולפן, נשמע נורא שונה מההגברה. ואתה מאוד רוצה שההגברה והאולפן שלך ישמעו אותו דבר, וזה די קשה להגיע לרמה הזאת. ואני, עד שהמוח שלי לא מתרגל לאיך שהטרק נשמע בהגברה, אני לא מוכן לנגן אותו. לא יכול, כאילו. רק אם יש לי איזה סט עכשיו אוורירי והקהל זורם איתי, אתה יודע, לפעמים אתה מגיע למקומות, הקהל רוצה שתפרק אותו, כאילו. וואלה, תן לי בראש, אחי, ואני, מה זה לא בסטייט אוף מיינד הזה עכשיו, ספציפית, אני לא במקום הזה, אומנותית. ולפעמים אני עושה את זה בעל כורחי, ובא לי להכניס איזה 134 שעשיתי, ואני לא יכול, מבין? ואני מת לנגן את זה. ושזה עוד דבר שרציתי לדבר עליו, ואמרתי את זה גם בהתחלה, אז אני לא רוצה לסתור את עצמי. אמרתי לכם, אל תיתנו לקהל ולעולם להכתיב לכם את המוזיקה, כי היא פשוט לא יצא ממנה שום דבר מעניין. ואם יצא ממנה משהו מעניין, רוב הסיכויים שהוא יהיה נורא זמני. ואם אתם פה בשביל, קודם כל אם אתם פה כדי להישאר, תבינו שזה עבודה לכל החיים. ועוד 10 שנים אתם תתבאסו מעצמכם, ועוד 20 שנה אתם תתבאסו מעצמכם, ויהיה לכם מיוז ברייקסים גם עוד 15 שנה. ואתם לא תמצאו את ה-VST, ואתם תרגישו מאחורה, ולפעמים הסאונד לא יסתדר, וזה יקרה. ולא משנה באיזה מקום אתם נמצאים. ותדעו לקחת את זה למקום שזה עבודה קשה יום-יום. כאילו, אני לא חושב שהייתי יכול לעבוד בעבודה יומית, וגם לעשות מוזיקה, כאילו, לחיות את הסצנה כמו שאני חי אותה, כי אתה חייב להיות על האצבעות שלך, כל, on your toes כזה, קוראים את זה בעברית, אבל לא משנה, כאילו, אתה חייב כל פעם להיות עם הדופק, כאילו, עם יד על הדופק, רגל על הגז, יד על הדופק, מה שזה לא יהיה. כי היום, זה לא שאתה רק מוזיקאי, אוקיי, אתה מוזיקאי, מגניב, כולכם יודעים לעשות מוזיקה. מי ממכם יודע לעשות פרומושן? מי ממכם זוכר לעלות לפייסבוק דברים כל שנייה? מי ממכם לא מבין למה יש לו 1,000 אנשים בפייסבוק, אבל רק 10 אנשים רואים את הפוסט? מי ממכם לא מבין למה יש לו 20,000 בפייסבוק ורק 200 איש רואים את הפוסט? כאילו, היום מוזיקאי צריך להיות כל כך הרבה דברים אחרים, הוא צריך להיות גם איש פרומושן, והוא צריך להיות גם צלם, והוא צריך להיות גם מעצב, והוא צריך להיות גם כאילו, אתה בוקינג מנג'ר, אם אין לך עכשיו בוקינג, כאילו, מישהו ממכם פעם, מישהו עובד פה עם חברת בוקינג? לא, נכון? אז סבבה. זה עוד מוריד, זה קצת מוריד מהראש שלך, כאילו זה קצת מוריד לכם מהמשקל, שמישהו עושה לך את הבוקינג ודואג לך לדברים האלה, אבל זה רחוק, בוא כאילו נשאר באיך אתם מגיעים בכלל למקום שחברת בוקינג רוצה אתכם, אתה מבין? איך באמת? איך באמת, יופי, אז בוא ניגע בזה, כי לא היינו שם, ואם יש למישהו שאלות בזה, אז באמת אני אסיים ואז... כן, ברור, אני בדיוק בא, אני מגיע לזה בדיוק. תשמעו, איתן נגיד שדיברתי איתו, הוא אמר לי להגיד את זה, אני לא שמתי לב לזה לגבי עצמי, כאילו, אבל הוא אמר לי ש... אני תמיד מציב לעצמי מטרות, ובלי לדעת אני עושה הכל בשביל להגיע אליהם. ולא בצורה ארסית, סליחה על המילה, או לא בצורה אלימה. כאילו, אני לא אומר עכשיו, אני רוצה שאייס ונטורה יעשה לי רמיקס, אז אני אתקשר לאייס ונטורה 250,000 פעם, ואני אגיד לו, יוני, תעשה לי רמיקס, תעשה לי רמיקס. ואז כאילו משהו שקרה לי לאחרונה, שזה נגיד, היה לי איזה טרק שעשיתי, ובאמת אייס ונטורה היה מנגן אותו הרבה, ואני לא יודע איך זה עבר לי בראש, אבל כאילו, הוצאתי את הקבצים של הטרק, הוצאתי אותם, הכנתי לו סטמים, הבאתי לו ואמרתי לו, כך, אל תעשה רמיקס, שישארו לך הקבצים פה. אומר לי, אחי, אני לא עושה לך רמיקס, תקשיב, זה לא קורה, כאילו, אין לי זמן, אני כל היום טס, אני לא יכול לעשות לך רמיקס. אמרתי, אחי, סבבה, קח את הקבצים, אל תעשה איתם כלום. ישב שם חודש, ישב שם חודש, ישב שם 3. וואלה, מתקשר אליי לפני שבוע, אחי, אז ישב לי פה בדסקטופ כל הזמן, ועשיתי רמיקס. אתה מבין? זה כאילו, זה לא בא מאיזה מקום שאני עושה את זה בכוונה, כאילו. זה לא עשיתי את זה, לא שלחתי לו את הקבצים בכוונה, כאילו, אני בכלל שכחתי שהוא רוצה, כאילו, בכלל שכחתי ששלחתי לו את הקבצים מלכתחילה.
ואיך שהוא יצא מזה שהוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, כן, אחי, עשיתי, ישב לי פה בדסטופ, זה אכל לי את הראש, שיחקתי עם הקבצים, הטרק כתב את עצמו, עשיתי רמיקס, כאילו. ונגיד, הרבה שאלו, כאילו, על הקטע הזה של, אני זוכר שהייתי ממש, הייתי בין איזה 20 אני מאמין, בדיוק סיימתי צבא, ופגשתי את סקאזי בברזיל. ואמרתי, ותמיד אמרתי כזה, כאילו גדלנו על סקאזי כולנו, אתם מכירים את הסיפור, כולכם, מי ששומע טרנס מכיר אותו המון שנים, גם מי שלא. ופשוט ישבתי איתו בברזיל יום אחד, ומהדיבור כאילו פתאום זרקתי לו כזה, תשמע אחי, המוזיקה שלי לא משהו, כאילו, זה היה בדיוק בתקופה שרק עשיתי את מרשמלו, וזה היה לפני כאילו שזה נהיה כזה מיינסטרימי, אבל אני אשמח אם כזה נחזור הביתה ונעשה טרק. אבל זה לא התחיל משם. לפני זה סיפרתי לו שאמא שלי עושה פלאפל בן זונה. באמא שלי, באמא שלי. אמרתי לו, תשמע אחי, אמא שלי עושה פלאפל, אתה מת, יעני. כי אנחנו מדברים על אוכל, אני כאילו, אני חושב שהדרך ללב של בן אדם, היא לא דרך מה שאתם רוצים ממנו. אתה מבין? אם אתה רוצה עכשיו לעשות איתי טרק ותתחיל לאכול לי את הראש על טרק, רוב הסיכויים שלא יהיה טרק. אבל אם תבוא ותדבר איתי על חומוס, או על פלאפל, או על שווארמה, או על בחורות, או לא יודע, משהו שמעניין אותי ויכול לחבר ביני לבינך, זה יגרום לי להרגיש הרבה יותר נוח, אתה מבין? אז העובדה שאכלתי לו את הראש על פלאפל, ובכלל לא דיברנו על הטרק, כאילו. אתה מבין? אמרתי לו, כאילו, בסוף אמרתי לו, אחרי שדיברנו על הפלאפל, אמרתי לו, תשמע, אני אבוא לך לאולפן, נעשה פלאפל, אולי נעשה גם טרק. אחי, ובאמת, אמא שלי הכינה פלאפל, בתוך, אחי, קופסה מפלסטיק, יעני, זוכר את זה, קופסה אדומה מפלסטיק עם פלאפלים. והייתי אצלו בבית, וקנינו פיתות, והוא הביא חומוס, ועשינו פלאפל, אחי. וכשסיימנו את הפלאפל, נכנסנו לאולפן ועשינו את פלאפל. את הטרק, כאילו, שנקרא פלאפל, זה בא משם. תביא, כאילו, כל ה... על הלכת לזה, כאילו, לא בא לי מאיזה מקום זדוני של אני מוכן לעשות כל מה שצריך בשביל להצליח. לא, זה בא ממקום חברי כזה. כמו עם איז ונטורה, לא ציפיתי שהוא יעשה רמיקס. אמרתי, מה הסיכוי? בן אדם בבית יומיים בשנה בערך. זרוק לו את הקבצים, לא יעשה איתם כלום, שיהיה פה, כאילו. ואותו דבר קרה לי איתו, ואני זוכר שאותו דבר קרה לי עם פיקסל ועם דומסטיק, ואני זוכר שאיתן היום דיברתי איתו ואמרתי לו, תגיד, איך הכרנו? אז הוא אומר לי, באת אליי ואמרת לי, תשמע, עבדתי כבר עם כל מי שרציתי חוץ ממך. תראו, אני אמרתי לך את זה, תרציני, אני לא זוכר שאמרתי דבר כזה. אומר לי, כן, באת לי באיזה מסיבה, אמרתי לי, אחי, תשמע, עבדתי עם כולם, אתם האחרונים בווישליסט שלי. וזה קרה, כאילו, במקום טוב, לא מאיזה מקום של לאכול לו את הראש ולשלוח לו מוזיקה. לרוב שאתה תשלח כאילו, סליחה, גם ללייבל וגם לאנשים, תשלח להם את המוזיקה ותגיד להם, ככה אחי, שמע, יש 1.5% מתוך 200,000% שהוא ישמע את זה. זה לא הדרך. זאת לא הדרך. וגם לשלוח דמוים, אני מבין אתכם, כאילו, אני זוכר את זה בהתחלה שרציתי להגיע ללייבלים, ורציתי כאילו שמישהו ישמע את המוזיקה שלי, כאילו, פאק, אני עושה מוזיקה, אני לא מדבר על זה עם אף אחד, כי תמיד הייתי ביישן בקטע הזה, עד היום ההורים שלי לא יודעים מה אני עושה. יודעים שאני טס, נגן, האם... מה? הם היו בהופעה? לא. אף אחד מהם, והוא מהמשפחה שלי, הוא יודע. אתה היית? לא היית? אף אחד לא היה, אני לא מזמין, זה נורא מביך אותי. עד היום ששואלים אותי מה השם אומן שלך, אני ממציא שם. אני לא מדבר על זה. נורא מביך אותי, כאילו, הקטע הזה, כי אני מרגיש לי, כן, היי, אני פרידום פייטרס. מביך, הרי מה, אתה סופר הירו, כאילו? שחרר אותי. בחרת שם כזה. כן, בחרתי שם מטומטם, בסדר. קורה, הייתי בן 15, אחי, זה יכול להיות איזה פסאי משהו, ואז זה היה הרבה יותר גרוע. אתה יודע, כל מה שעם פסאי בהתחלה זה כאילו לא נעים. אבל מי השני? אז זהו, סיפור יפה, לא יודעת מי זה מעניין. אבל התגייסתי לצבא, כאילו, התחלתי להופיע כבר לפני שהתגייסתי, כבר בבית ספר, בבגרות ללשון הייתי ברוסיה. זה הסיפור אמיתי. באתי לאילנה ואמרתי לה, אילנה, אני לא יכול לגשת לבגרות בלשון, יש לי גיג ברוסיה. וכשכבר באתי להתגייס, קודם כל התחלנו להעביר סקיצות בינינו בהתחלה, אני והוא, ואז כשבאתי להתגייס, אמרתי לו, שמע, אני לא יכול להופיע הרבה, אני יכול, כאילו, הצלחתי להגיע לאיזה קומבינה עם הצבא שאני יכול לטוס... ניסיתי לצאת מהצבא, אל תנסו, זה לא יפה, תלכו לצבא. ניסיתי לצאת מהצבא ולא הצלחתי, ואז באמת הייתי באיזה להקת הוואי כזה, באמת, אני לא צוחק. אני הייתי הסאונדמן שלהם, והיה לי שתי זמרים, והיינו נוסעים לבסיסים, ואני הייתי מסדר להם את המיקס כאילו, והייתי נהג וכל שטויות, לא משנה, לא יכולתי לטוס הרבה. הגעתי לאיזה קומבינה שאני יכול לטוס פעמיים, שלוש בשנה, שזה גם הרבה יחסית לזה, ופשוט צירפתי אותו כאילו סופית,
אמרתי לו כאילו, אוקיי, בוא תעשה את ההופעות שאני לא יכול, כי זה כבר היה כזה לקראת הסוף שלנו, כי עשינו מוזיקה ממש בהתחלה, כאילו שהייתי בן 16-17, ואז כבר עשיתי את הרוב לבד. אבל הייתי צריך מישהו שיופיע. אז זה באמת היה פייטרס, כאילו. ואז כשהשתחררתי, כבר אמרתי, עוד שמע, אני אמשיך את זה מפה לבד, הוא כמובן נורא נעלה, וזה לא הייתה שיחה קלה, זה לקח לי איזה 3 חודשים לאבד את זה בראש. וכשעשיתי את זה, אז כאילו אמרתי, טוב, או שאני משנה את זה לפייטר, או שכאילו, פייטרס, יאללה, זה שם של פרויקט, כאילו, זה לא ממש משנה. אז פשוט השארתי את זה פייטרס, זה הסיפור של פייטרס. איפה הייתי לפני זה? על מה דיברנו? לייבלים. איך מגיעים ללייבלים, נכון? אוקיי, יותר חשוב, ממי אני. איך מגיעים ללייבלים? אז זהו, הדרך הזאת של לשלוח דמויים וזה, זה לרוב לא, אחי, אני שולח ליאל הבוס שלי מאומגה מוזיקה, והוא לא שומע אותה. אני, סבבה? ואני אומן שם. אז כאילו, זה לא הדרך. הדרך לדעתי זה דווקא להתחבר עם הבן אדם ברמה האישית. נגיד, אם מישהו יבוא, אני לא צריך שמישהו יבוא וילקק לי וגיד לי, אחי, אני מת על המוזיקה שלך, בוא תשמע את שלי, זה לא מעניין אותי. אבל אם הוא ידבר איתי, אי, תשמע, אחי, אני לא רוצה להפיל עליך סתם דמויים, אבל אני עושה מוזיקה כבר 3 שנים, ואני נורא רוצה כאילו להגיע לאנשהו, ואני נורא אשמח אם תשמע את זה. ברמה, סבבה, לא אל תעשה עם זה כלום, כך תשמע. ברגע שאתה מתחבר, עוד פעם, זה יהיה מגיל להגיד את זה, אבל ברגע שאתה מתחבר למשהו רגשית, יותר קל לך לבוא לשם. ברגע שמישהו, אתה מכיר את זה שאתה שולח למישהו לינק בפייסבוק, אחי, הוא לא שומע את זה. אף אחד לא שומע את זה, בחיים, כאילו. הדרך להגיע ללייבלים, לדעתי, זה חבר מביא חבר. ככה אני הגעתי לאומגה. אני הגעתי לאומגה שסאב-סיקס, עשיתי טרק עם סאב-סיקס, ואז הם התקשרו לאייל ואמרו לו, כאילו, תשמע, יש פה איזה אומן, ואז אני כאילו נכנסתי באמת לאומגה, וזה היה תקופה שהלייבל היה רדום כזה, וכל האומנים כזה היו, אתה יודע, באיזה מין הייברנייטינג כזה. זה ישן, והסצנה כאילו הפכה עכשיו מפולון לפרוגרסיב, ואף אחד לא מצא את עצמו, ואני אמרתי כאילו, פאק איט, אני גדלתי על אומגה, האומנים האלה, אני עובד איתם, וגם אם אף אחד לא רוצה, וגם אם לא מעניין אותם לעשות מוזיקה, אני אלך ואני אעשה איתם מוזיקה. והלכתי וכאילו התחלתי עם סאב-סיקס, ועברתי לאילומיניישן, ואז בלק אנד ווייט, ואז פיקסל, ואז זה, ואז כל מי שגדלתי עליו, אמרתי, אני אעשה עם האנשים האלה מוזיקה. אני אמצא את הדרך, וזה מה שעשיתי, כי זה היה בראש, לא אכפת לי אם הם מפורסמים עכשיו. כי יכול להיות שהיה יותר משתלם לי לעשות טרק באותה תקופה עם, וואלה, לא יודע, ממישהו יותר גדול מהם, שיותר חם. ידעתי שהאנשים האלה הם מוזיקאים, ידעתי שהם יודעים לעבוד, גדלתי על המוזיקה שלהם, אני הייתי שומע פיקסל, הייתי מעריץ פיקסל שרוף, כאילו, פיקסל, דומסטיק, סאב-סיקס, לא יודע, כל מי שהיה באומגה, אסטריקס, בלק אנד ווייט. זה היה, משם באתי, רציתי לעבוד עם האנשים האלה. אז הלכתי באמת למקום הזה, והתחלתי לדבר איתם, ואתה יודע, התחלתי להתערבב איתם, בקטע סבבה, עוד פעם, זה תמיד בא ממקום סבבה. לא ממקום של, היי אחי, אני שחף, פרידום פייטרס, לא שמעת עליי בחיים, אבל אני אשמח לעשות איתך טרק. לא יקרה, אחי, אנשים כאילו מקבלים את זה בקטע. תחשוב כמה אנשים באים ושולחים דמויים. כמה דמויים אני מקבל, לא אני, בסדר? כמה דמויים אומן מקבל? כמה דמויים אייס ונטורה מקבל? אחי, אין לו זמן לשמוע את המוזיקה שלי, שאני שולח לו לפעמים. אתה חייב כאילו לבוא ממקום של חבר מביא חבר. נגיד, כן מצאת באמת איזה מישהו, איזה אומן שהוא דרג... לא, אני לא יכול להגיד את זה, לא, סליחה. תגיד. לא, אני לא רוצה להגיד דרג ב', אבל אומנים שהם פחות בטופ, אוקיי, אם אתה נגיד שואף לטופ, אתה חייב איפשהו לעבור. אין מצב שאתה תגיע מפה לפה. ואם אתה תגיע מפה לפה, אתה גם תמצא את עצמך פה חזרה. אתה מבין? כי אני זוכר שאני הוצאתי מוזיקה, אז זה התחיל בניגמטיק סאונד, באיזה לייבל שקל, סליחה, באיזה לייבל ביפן, ואז זה המשיך, אני לא יכול, יש לי פליטות פה כאלה, חוסר טקט שנים כבר. באמת שהוצאתי בניגמטיק, ואז באמת זה טיפס עד שהגעתי לאוטופיה, ואז הכרתי את זה, והכרתי את ההוא, והתחלתי, אתה מבין, זה עבר דרך, איך יוצאתי בלייבלים, תחשוב, היית מוציא בלייבל שנקרא כגדילה? פחות, אתה מבין? פחות. אבל זה קרה, כאילו, זה קרה, ואני מאמין שהדרך, היום זה יותר קל. היום יש לך פייסבוק, היום יש לכם יוטיוב, כאילו, פאקינג איי, אני חושב, אחי, כשאני התחלתי לעשות מוזיקה, היה קיובייס, סבבה? אתה יודע, אתם יודעים מה זה קוונטייז, נכון? שאתם לוחצים ואז זה מדביק לכם את זה, כאילו? מה? 2. זקן, אחי, 26. סתם. קיצר, היה קוונטייז, נכון? אחי, לא היה יוטיוב אז. לא ידעתי שקוונטייז מדביק את הקיקים כאילו לגריד. הייתי מגדיל עד הסוף.
מגדיל עד הסוף, מדביק קיק. מגדיל עד הסוף, מדביק קיק. לא הבנתי שגריד עובד ככה. היום יש לכם יוטיוב. אני לפעמים נכנס לפייסבוק, יש את הקבוצה הזאת של הסאונד. אנשים שואלים שם שאלות, בא לי לתת להם מכבד דרך המסך לראש, כאילו. איך אני מדליק את הקיובייס? איך אני עושה איק? אחי, פתח יוטיוב, יגנוב. יש לכם שם הכל. כאילו, שיטות עבודה מטורפות. ויש לכם גם פה את BPM, שעשו פה סדנאות אומן עם אנשים שלא רואים אותי ממטר, ואתה יודע, שאפשר ללמוד מהם בלי סוף. אז גם את זה. אז הדרך באמת, נקצר את זה ונעבור לשאלה הבאה, זה באמת לבוא דרך הדלת האחורי, דרך אנשים. דרך ההוא שמכיר את זה, אומן שהוא לא הכי גדול, אבל את החבר שלו, בטוח יש לך כאלה, שולח לו מספיק שהוא נגנב, והוא זורק מילה, שיזרוק את השם שלך אפילו. איך קוראים לך? סליחה? מאור. וואי, אחי, הוא בא ללא יודע מה, ליוני, או לרשף, או לאסטריקס, או לא משנה למי, ואומר, וואי, תשמע, אחי, יש איזה בחור, מאור, עשה טרק בן זונה. מספיק שהוא אומר לו את זה, ולא שולח לו את הטרק אפילו, עוד, זה ירוץ לו בראש השם הזה. ואז שאתה תבוא אליו, או אני אבוא אליו, או מישהו אחר יבוא אליו ויגיד את השם שלך עוד פעם, מתגלגל, אתה מבין? וככה זה מתחיל. כי עליי, נגיד, הרימו מלא גבה בהתחלה, כי הייתי ילד בן 20 או 18, שמתחיל כאילו עם רצון להתערבב עם אנשים שעובדים בעסק 100 שנה, עם האסטריקס, או לא יודע, או עם סקאזי, או עם זה, ואני אמרתי כאילו, וואלה, אחי, הכל בסבבה. לא עושה את זה בקטע של לדרוך למישהו על האצבעות. אבל היה לי נורא ויז'ן, נורא האמנתי בעצמי, אבל לא הייתי שוויצר. כאילו, זה נורא חשוב, תדעו, כאילו. לא משנה כמה אתם בטוחים בהפקות שלכם, וכמה אתם חושבים שאתם טובים, אף פעם אל תשפקו את זה חזק מדי. אחי, קח תשמע טרק בן זונה. אוקיי, אני שומע את הביטוי בן זונה, או קח תשמע טרק טוב. אחי, אני נסתם, המערכות שלי נסתמות. מי אתה שתגיד לי שהטרק שלך בן זונה, כאילו? הטרק שלך הוא הטרק שלך. קח, אחי, תשמע טרק שעשיתי. סבבה? הדרך שאתה ניגש לבן אדם, שאתה מגיש את האומנות שלך, היא נורא חשובה. אני לא אבוא ואני לא יושב עם מישהו באולפן, והוא יגיד, אפילו אחד החברים שלי, שהם הכי כאילו, אתה יודע, אומנים, סוף העולם לא רואים אותי ממטר, בוכה עד היום שאני יושב איתם באולפן, בהפרשי רמות בינינו. בחיים הוא לא יגיד לי, קח תשמע טרק בן זונה. הוא ישים לי טרק, אחי, תשמע, משהו שעשיתי. הפרוט שלכם, כאילו, זה נורא חשוב. שוויצריות זה דבר שיכול לעצור אותך. אני אישית חטאתי בזה שנים. שנים. הייתי כאילו, מהאופי שלי, מהמזל אריה, הנחס הזה, כאילו, הייתי סופר, כאילו, בטוח, אני יודעת לך, שנים הראשונות, 17, 18, 19, וכל פעם הייתי מקבל, כאילו, רחשים מסביב. וואי, אחי, אתה בעייתי, אתה בעייתי, אתה בעייתי, אתה מדבר מדי, אתה זה. כמו שיש לי עכשיו את הפליטות פה האלה, אז זה היה רק ככה. לא היה לי כאילו, כן, רציף. אני זוכר, אחי, הייתי עם מייס ונטורה בגיל 17 בברזיל, ובלבלתי לו את המוח, כל כך התלהבתי שאני מנגן עם מייס ונטורה, שרק בלבלתי לו את המוח, ודיברתי שטויות, וכאילו פרסמתי את עצמי בפניו, והוא אמר לי, שתדע לך שמהיום הזה, מ-2007 או 2008 זה היה, עד 2011, שמתי עליך איקס. עד באמת שהגיע איזה רמיקס שעשיתי לקוונטייז, לדי-אם-טי, עד אז הוא אומר לי, אחי, אני שמתי עליך איקס, הייתי שומע את השם שלך, הייתי אומר, לא, תבין. פעם אחת שהיית עם הבן אדם הזה בחול, פעם אחת שהיית איתו במסיבה, פעם... זה נורא חשוב. אתם צריכים לחשוב על איך שאתם מפרסמים את עצמכם. מה התקשורת שלך עם הבן אדם לא אישי? אתה צריך לשלוח משהו אליי, ואתה לא מכיר את העיניו, שאתה שולח לו. תשמע, בז'אנר שאתה מדבר עליו, יותר קשה לי לענות על זה, כי... נגיד שאני עשיתי האוס, היה לנו איזו התערבות פעם, ועשיתי להם, עשינו שם איזה טרק בלילה, אני זוכר. מה, אני ביג פיש? כן, כן, ואז אמרתי, כן, אפשר להוציא את זה בלייבל, כי הם אמרו לי, כאילו, רייטינג הטרנס הזה שלכם, אמרתי, בוא נעשה טרק האוס, נוציא אותו בלייבל. ואז באמת זה יצא בביג פיש, ואז צ'אקי קנה את זה, כאילו, לדירטי דאץ', והיה שם איזה סלט כזה, שאין לי מושג איך הוא קרה. פשוט הכרתי, באתי ללייזי ריץ', שזה עוד פעם, ותבינו, לא היה לי שום קשר לסצנה הזאת, אף אחד לא הכיר אותי, לא ידעו מי אני, הטרק ראשון שעשיתי, עשינו אותו בלילה אם אני לא טועה, ואז כאילו ישבתי עליו עוד איזה שבועיים, אבל באתי לבן אדם, אמרתי, תשמע, אין לי מושג מה אני עושה, זה ז'אנר שלא מוכר לי, עשיתי טרק, ויהיה מגניב אם תשמע אותו, אני מתעסק במוזיקה אלקטרונית כבר די הרבה שנים, אתה מבין, ברגע שבאתי אליו ממקום, כאילו ברגע שבאתי ממקום לא שוויצרי, ולא של, היי, קח, תשמע, טרק חדש, קח, תשמע, טרק בנזון, קח, טרק שובר. אני שומע את השמות, המילים האלה, התארים האלה בראש, אני נסתם, אחי. גם אם הטרק הזה הכי טוב בעולם, אני כאילו אוטומטית דופק לו בלוק, זה לא קיים מבחינתי. ולדעתי זה אותו דבר קורה עם A&R'ים, וזה אותו דבר קורה עם בעלי לייבל.
אם הם לא מקבלים אינפוט גם מאומנים, זה יותר קשה להם. כי אני זוכר, כל האומנים שנכנסו לאומגה, זה אומנים שבאו דרך חברים. דומסטיק, אני לא זוכר איך זה היה, אני חושב שדומסטיק הביא את פיקסל, וסאבסיקס הביא את זה, ופסייסקס הביא את זה, ואינפקטד הביאו את זה, ואסטריקס, אתה מבין? הכל כאילו קרה ככה. מאוד קשה לבוא, אני לא ראיתי עדיין, בסצנה שלנו לפחות, שמישהו בא והביא דיסק ומזה יצא לו העובדה שהוא התקבל ללייבל הזה, אתה מבין? לרוב כאילו להגיע זה הרבה מאוד, הרבה עבודה קשה. כן. פרומושן וכאלה, יש לך TPM, זה נושא נורא רגיש בעיניי, כי תשמע, פייסבוק מזיין את כולנו, סליחה על המילה, מזיין את כולנו. כשיש לי 100 ומשהו אלף עוקבים ואני מפרסם משהו ולא שם עליו דולר וזה מגיע ל-233 איש מתוך ה-120 אלף האלה, אני כבר בהפסד. כי אם היית מפרסם עכשיו משהו, אם יש לך 1,000 עוקבים ואתה מפרסם ו-1,000 רואים את זה, אז כל מה שאתה מפרסם יכול להפוך לוויראלי. צריך לפרסם דברים. אבל ברגע שפייסבוק כבר מוריד אותך, זה אומר שאם אתה לא מפרסם משהו שיש לו כאילו חתום עליו משהו מגניב כאילו, זה מיותר. זה פשוט יעבור ברוח. אז מה אתה עושה? אתה מפרסם דברים שיש להם עומק. אתה מפרסם דברים שיש להם ערך, אתה מפרסם דברים שיש להם איזושהי דרך אולי להגיע למקום, להגיע לאנשהו. איך אתה עושה את זה? כל שבועיים, כל יומיים. אז זהו, בגלל זה, אחי, אני נגנב מזה. אני אישית נגנב מזה. יש לי ימים שאני כאילו מפרק את הפייסבוק 3 ימים עכשיו, לא יודע מה, 1,000 לייקים לפוסט, ואז שבוע שאין לי כוח לעשות כלום. זה מלחמה יומיומית, זה עבודה לכל דבר. עכשיו, אני כל פעם כאילו חושב, אני אומר כאילו, אוקיי, יש לי טרק לעלות עכשיו. אני רוצה שאנשים שהפייסבוק שלי, מי שעוקב אחרי, ישמע את הטרק שלי. הרי זה למה יש לנו דפי אומן, בסופו של דבר, בהתחלה, לפני כל המימים בשקל וחצי שמגיעים ל-200 אלף לייקים, אלוהים יודע איך. אז אני אומר איך אני מחפה, הרי כל פעם שאתה מביא לינק חיצוני לפייסבוק, פייסבוק אוטומטית מוריד את הרמת חשיפה. זאת אומרת שאם אתה מביא לינק מסאונד קלאוד, החשיפה יורדת בעוד איזה 50% ממה שזה היה, אם זה היה תמונה שהעלית לפייסבוק. אתם יודעים את זה? לא. אוקיי, עכשיו אתם יודעים את זה. אז מה שאני עושה, נכון, אז מה שאני חושב שצריך לעשות זה להביא כאילו, אתה אומר אוקיי, תחשוב עכשיו כמישהו שעובד בפרסום, בן אדם רוצה למכור לך אוטו, צריך להיות לו איזה רעיון שיווקי כדי למכור לך את האוטו, נכון? קונספט. תחשוב ככה, מרקטינג או whatever, אחי, לא משנה. זה משהו שאתה חייב לעשות. אם אני רוצה להביא אנשים לשמוע טרק שלי בסאונד קלאוד, מה? קמפיין, נגיד. אם אתה רוצה עכשיו להביא אנשים לשמוע טרק שלך בסאונד קלאוד, אתה מוצא דרך להביא אותם לזה בדלת האחורית. מה זה אומר? נגיד לעלות, סליחה, נגיד יש לך תמונה שהיא מתקשרת איכשהו לטרק, והיא נורא, והיא נורא מצחיקה, או שיש לה איזה ערך, או שלא פרסמו אותה 6,000 פעם, ואתה תשים אותה, ואז תכתוב כאילו New track link in the first comment, יהיה לזה יותר ערך מאשר תשים את הלינק של הסאונד קלאוד. ברגע שאתה שם את הלינק של הסאונד קלאוד בתגובה הראשונה שלך בפייסבוק, זה תופס. כי בגלל שאנחנו עובדים רובנו בטופ קומנט, זאת אומרת שגם אם מגיבים לך 200,000 פעם, אבל זה נבחר אצלך על טופ קומנט כאילו בפייסבוק, אז התגובה שלך תקפוץ ראשונה. ואז בן אדם שנכנס לתמונה הזאת, נפתח לו בגדול התמונה שהעלית, שמתן העלה כאילו, ופה יש את הלינק לסאונד קלאוד, שמזה התחלת מלכתחילה. שימו לב שהרבה פעמים אומנים נגיד מעלים איזו תמונה פסיכודלית מהממת כזאת, ושמים לינק כאילו, לא קשור, של הטרק שלהם, או משהו כזה, זה דרך אחת. דרך שנייה שהיא פחות עדיפה עליי, אבל גם אני חוטא בה, זה, רגע סליחה, סרטונים. סרטון מפגר. ילד רוכב על חתול שרוכב על תנין, נגיד, אוקיי? ומאחורה הטרק שלך, ב-12 שניות, זה יביא לך פי 200 יותר חשיפה מאשר אם תעלה עכשיו את הקליפ של הסאונד קלאוד. קליפ של הסאונד קלאוד, אתה יודע, אני מעלה קליפ של הסאונד קלאוד, יש לי איזה 2 לייקים וסימן של אבק, אחי, בתגובות, כאילו. באמת, אני לא צוחק. אמיתי אפילו, אחי, אני, באמת, אמיתי, זה מה שקורה לי. נדיר, כאילו, אם אני מעלה את זה בלי פרומושן, בלי כאילו לשים $5, $7, זה מה שקורה לי. היום גם, אם אני רוצה לפרסם משהו, אני שם כסף, אחי. שם $7, $5, $10, אם זה חשוב לי. אנחנו מדברים על כסף, כאילו, בפייסבוק. שאלה, פשוט המקרים שקראו לי לאותו דבר, לא יודע איך.
מעמד. שוט. פרסמתי שתי טרקים, אוקיי? סאונד קלאוד, אוקיי? כל אחד במרווח שונה. שמתי 25 שקל היום. אוקיי. ופשוט בחרתי קהל יעד שהוא בין גיל... עד גיל 40 נגיד, בסדר? צייטרנס. בחרתי מקסיקו, ברזיל, ארגנטינה. דבר לא חכם. אוקיי, סבבה, בשביל זה דבר. בחרתי, תוך יום יש לי 1,000 לייקים על הפוסט. אבל אין לך תגובה אחת. שלוש... שרים? 30 נכנסו ללינק. ה-30 נכנסו ללינק זה לא מדויק. פייסבוק, פייסבוק עובד הרבה לדעתי, ואני מצטער שזה מצולם, יכול להיות שאני מבלבל את המוח, רוב הסיכויים שעשיתי את זה לכל אורך השעה הזאת. פייסבוק הרבה פעמים, אני חושב שיש שם חוות לייקים. אני חושב שיושבים אנשים עם פרופילים שהם לא אקטיביים, והם מביאים את הלייקים דרך זה. הכל הגיע מאודו. בדיוק. בדיוק. הודו, מקסיקו, להתרחק כמו מאש, אחי. החוות לייקים זה שם. כשהרדוול אמרו לו שהוא זייף את הטופ 100, הם כולם באו מזה. הרדוול, אני לא זוכר מי זה, זה כולם באו מהודו, כל ההצבעות שלו. כן. היה שם איזה סיפור, כאילו, אני זוכר שזה היה דיבור שזה מהודו, רובם. יש שם חוות לייקים, יש שם דברים שקורים, אחי. אתה לא יכול להוכיח את זה, אתה מבין? אתה לא יכול לבוא ולהגיד, הפרופיל הזה לא אקטיבי, כי יש שם תמונה. תכלס, ברזיל, מקסיקו וכל אלה, גם כן, גם שווייץ, גם גרמניה. אתה צריך לשים, אני פשוט לא שם מקסיקו וזה, לא שם מקסיקו, אחי. גם שם יכולים להיות, אני... תשמע, יכול להיות בכל מקום. מקסיקו והודו הם נורא בעייתיים, בעניין הזה של החוות לייקים. כשהורדתי את הגילאים ל-18-19, כן. לא, ברור, אתם חייבים גם להישאר בגילאים נמוכים, אחי, אנשים ששומעים טרנס שנכנסים לסאונד קלאוד, מדובר לדעתי, בין גיל 16 לגיל 22, 3, 5, אם אני, אתה יודע, נותן לך כאילו... אני כותב את הערות שלך. אין בעיה, אור, כל טוב, אחי. אני פשוט אומר, זה דרך אחת לעשות את זה. אז זהו, אז מה שאמרתי לפני זה, אני אחזור שנייה ואז נעבור לשאלה. באמת למצוא סרטונים נורא מעניינים שאתם יכולים לחבר לטרקים שלכם, כי זה אין מה לעשות, כמה שזה מטומטם. אני אומר לכם, אני העליתי טרקים שהייתי גאה בהם ברמות על ו... חתול לא הגיב לי לפוסט, כאילו, באמת, ברמה הזאת. והעליתי את אותו טרק עם סרטון מטומטם ובום, 1,000 לייקים, 300 שרים, כאילו, ואנשים בכלל, הרי מה קורה? הם נכנסים בגלל הסרטון, לא בגלל הטרק, אתה מבין? הרי מהאלף אנשים האלה שנכנסו לטרק ועשו לייק, רק 100 מעניין אותם הטרק. 100, 200 אחי, מעניין אותם הטרק, אתה מבין? אבל ברגע שיש יותר חשיפה, אז אתה נחשף לזה ואתה שומע את זה, ואז אתה עושה לזה לייק, ואז זה מופיע לך על הוול, ואז זה גם מופיע אצל חבר שלך בוול. פייסבוק זה כדור שלג. אם אתה מצליח להביא למצב הזה שאתה חלק מהכדור שלג, אתה תצליח. אם לא, אם אתה תמשיך לפרסם את הסאונד קלאוד שלך פעם בה, ותגיד אני עושה פרומושן, כנראה שאתה לא תגיע לשום מקום. זה. וזה תמונות מעניינות, וזה, אני כאילו, אני באמת, אני אומר לכם, כאילו בינינו, ובין המצלמה ומי שיראה את זה ביוטיוב, אני ממש חושב ברמה הזאת של פשוט להביא צלם, צלם, להסתובב איתו שבוע, שיצלם אותי 6,000 פעם באולפן ובחוץ וזה וזה, לשלם לו 2,000 שקל או כמה שזה לא יהיה, על 200 תמונות שלא יהיו ארוחות, שיהיו כאילו רף, וכל פעם לעלות משהו. אני חושב שהדאנטרס עושה את זה. ראית את הפייסבוק? את הפייסבוק כל פעם מעלה כאילו זה. אחי, וזה עובד. מה אנשים רוצים לראות בתכלס? הם רוצים לראות אותך, הם רוצים לראות את האולפן שלך, הם רוצים לראות את העבודה שלך. עוד פעם, זה כשאתה מגיע למקום הזה שאתה כבר אומן שמעניין. אני מאמין שרובכם פה, כי אתם רוצים לדעת איך אתם מגיעים קודם כל לפייס הזה, לפני שאתם בכלל מתמודדים עם מה לעשות שאתה כבר שם. אז הטיפ שלי בקטע הזה זה ימים כלילות, באמת. אני אומר לכם, מגיל 15 עד גיל 17 לא יצאתי מהבית. לא יצאתי מהבית, הייתי כאילו יוצא פה ושם כזה, והייתי עושה, והיום שאני בארץ, אני 90% מהזמן באולפן. אין לי כאילו, קודם כל, אני מאמין שכולכם נכנסים לאולפן כי אתם אוהבים את זה, אף אחד מכם לא עושה את זה פה כי הוא רוצה לעשות בוכתות, נכון? כי זה לא המצב, זה לא קורה. כאילו, אם זה מה שמניע אתכם, רוב הסיכויים שאתם לא צריכים להיות פה. זה לא הסצנה. לא, עזוב את הסצנה של הטרנס, אחי, בכללי. אם מוזיקה לא באה ממקום, משהו קרה פה? אם מוזיקה לא באה ממקום של אמת ושל אהבה ושל כאילו רצון להביא משהו אמיתי מתוכך, כאילו, היא לא, לדעתי היא לא תצליח. לא, ברור. אבל אתה מדבר על בוכתות, בוכתות זה לא בדיוק הסצנה הזאת, גם אם זה בא משם. שם אחלה כסף, אחי. הסצנה שלנו? כן. זה מתחרה?
מתאמים מדי כנראה. יש אחלה כסף. לא, תשמע, זה לוקח המון, עוד פעם, מה זה אחלה כסף, אחי? אני, אתה יודע, רובנו לא שוחים בכסף ונוסעים בקדילאקים, אבל... אני מבחינתי, כסף זה means to an end. אין לי, אני לא עוסק, אני לא הולך להופיע בשביל להרוויח כסף, אתה מבין? אני עושה כסף כדי שהבנק לא יתקשר אליי. זו הסיבה היחידה. אני מבחינתי, כל עוד יש לי כסף לסיים את החודש, לקנות ציוד, זה מה שמעניין אותי. לקנות ציוד ולסיים את החודש, זהו. מעבר לזה, סבבה, מגניב, אני אלך לאכול. אני אשים את הציוד, אני אמצא לך לזה. כן, אבל אתה מבין, זה העניין. אני, זה כל כך לא מניע אותי, כסף כל כך לא מניע אותי ברמה הזאת, שאני כאילו מבחינתי זה מוזיקה, גם אם מחר אני אעשה חצי מהכסף שאני עושה, ואני עדיין אסתדר, אז אני עדיין אמשיך לעשות את זה. כל עוד אני, וגם אם אני צריך ללכת לעבוד בעבודה, אני לא אפסיק לעשות מוזיקה, אתה מבין? זה עדיין מה שמניע אותי. ואני מאמין שכדי להצליח בזה שנים על גבי שנים, אתה חייב לאהוב את זה. כי אני רואה הרבה אנשים, נגיד הרבה אומנים, בטח אתם מכירים, שהם כזה 20 שנה בסצנה, ופתאום הם נהיים עייפים כזה, והם כבר לא בלופ, וכבר פחות שומעים עליהם. אני מאמין שהם פשוט כאילו, כמו שלי קרה ב-2012, שנהייתי מכונה, וידעתי שזה עובד עם זה, וזה עובד עם זה, וזה עובד עם זה, ואם אני אעשה פה עלייה, זה יעבוד ככה. שם אתה מאבד את עצמך. שם אתה כבר מתחיל, אתה מפסיק להיות הבן אדם הזה שהביא את המשהו החדש. אני אישית תמיד רוצה להיות ההוא שהביא את הדבר הזה. שיחקו אותי, אתה מבין? לפעמים, היום נגיד, שלחו לי איזה חיקוי באמת לווייסטלנד, ואמרתי, וואי, זה בגלל זה יופי, אני מת על זה שעושים את זה, וקיבלתי חיקויים בלי סוף, כאילו, גם על המרשמלו וגם על זה, בכיף, לא בקטרה. אני אומר, זה מדהים שזה יקרה לכם, אני מאחל לכם שכאילו, תגיעו למצב כזה שאתם מכתיבים, אל תהיו מוכתבים, אל תגידו, אני יודע, מי שעושה פה טרנס, כי קשה לי להגיד את זה על האוס וזה, אני לא בדיוק יודע מה הולך שם, אז אני רוצה... אבל קשה לי, כי אתם לא יכולים להגיד כאילו, אוקיי, עכשיו עובד ווקלי מודים עם גייט וטריולה. סבבה? נגיד, זה נגיד, כי אם אתה עושה את זה, עד שאתה תעשה את זה ותוציא את זה, זה כבר לא רלוונטי. אתה מבין שהיו חיקויים למרשמלו, והם באו מאומנים כאילו, והם אומנים לא קטנים. הם כבר לא היו רלוונטיים, כי הם כבר, זה הטרק, אולי לא מרשמלו, אבל... הטרקים של רשף, נגיד, הראשונים, זה מה שעשה את זה. בסדר? הקומבינשן סטייל, הדברים האלה, זה מה שהביא את זה. אז הם כבר לא היו, הטרק שפרץ את זה, כאילו, אם אתה תתחיל להעתיק את זה, רוב הסיכויים שאתה תשמע, אתה יודע, לפעמים אני שומע, שולחים לי דברים, נגיד, אתה מכיר את הוויני ויצ'י, הטרייב הזה, רובכם מכירים בטח, נכון? בחצי שנה האחרונה קיבלתי לפחות 20 טרקים שהם חיקויים מושלמים של זה, כאילו. ולחלקם נשמעים גם בסאונד אולי יותר טוב, וחלקם רעיונות מגניבים. אבל כולם, כאחד, הם העתקה של הטרייב. אז זה לא משנה כמה הם טובים, הם לא קיימים. אתה מבין? היו חיקויים, לא משנה שמות, היו אומנים שחיקו את אינפקטד לאורך השנים. נעלמו. היו אנשים שחיקו את אסטריקס, והם היו בלייבלים הכי גדולים, והם היו על הבמות הכי מוצלחות, והם נעלמו. אתה מבין? כשאפולו נעלם, נעלם. כן. כי אסטריקס היה זה שהתחיל את זה, אז אסטריקס נשאר, כי אסטריקס תמיד ידע להמציא את עצמו מחדש, כי הוא כבר עשה את זה. אל תהיו כבשים. זה משהו שנורא חשוב לי, כאילו, זה, אם אני, שאלו אותי דבר אחד, לצאת מפה, אל תהיו כבשים. תעשו מוזיקה שאתם מאמינים בה, והיא באה ממקום אמיתי, והיא מנסה עליו, אם אין לכם משהו חדש לספר, כן, אל תעתיקו. תעשו דברים מוזרים, תמתחו את הגבולות, תנסו לעשות דברים. אמרו לכם לא לשים רברב על קיק, שימו שתי רברבים על קיק. תנסו, תטעו, זה הקטע. זה, רגע, היה לו שאלה לפני 200 שנה ולא התייחסתי, סליחה. יש לי שאלה בקשר לטריק המושלם. לא יודע, לפחות לי זה קרה, אולי קרה לכמה פה גם. תמיד יש לך בראש, אתה יודע, אתה עובד על איזה פתח פרויקט, אתה מתחיל אותו, הכל זורם לך טוב, יש ביים, הכל... באמת, יש פלום נהדר. אוקיי. ואתה, יש איזה ספק כזה שאתה לא יודע אם באמת זה, אם זה מה שבאמת, אתה יודע. זה בא מאהבה, כן? אבל אתה רוצה שזה גם יתפוס. נכון, נכון, נכון. יש לך איזה טיפ פשוט לשחרר אותו, לחכות, כי אני לפעמים נשארים אצלי בבוידם מלא טרקים שאתה יודע, אין לי פשוט, לא יודע, אני די בטוח בסגנון שלו, אבל פשוט אין לי את האומץ לשחרר, ולא יודע. אני אגיד לך מה, אני חושב שלא אמרתי את זה עד הסוף. אני לא אומר להתעלם מהעולם החיצוני לגמרי, כי אז יכול להיות שאתה תעשה מוזיקה שאין בקיק, ואז לא משנה כמה היא טובה, היא לא תעבוד ברחבה של טרנס. אנחנו עדיין נמצאים בעידן שנקרא electronic dance music, לטוב ולרע. היום כשדי-ג'יי טרנס בא לנגן, ב-90% מהפעמים, המארגן רוצה שהוא יפרק את המקום. אתה מבין? על כמה שזה לא נשמע אומנותי, זה המצב, אחי. אתה מבין? הם משלמים לי כסף כדי לבוא ולגרום למסיבה לעבוד. לפעמים לא בזיין שלי ובא לי לנגן 134.
אבל אם אני אעשה את זה, אני... בדיוק. בסופו של דבר אני יותר אספק את הסחורה בדרך זו או אחרת. מוצר בסופו של דבר. כן, אחי, אתה לגמרי מוצר. אתה לגמרי מוצר, אתה עסק, אחי, לכל דבר. שנייה. אז בקשר לטרק המושלם, אני יכול להגיד לך, ובאמת, בועז יושב איתי פה לא מעט, מלא פעמים אני משמיע לו משהו ואני אומר לו כאילו, אחי, אני לא יודע אם זה טוב, אין לי מושג כאילו, אתה מבין? אבל תמיד צריך את החבר הזה שיבוא אליך, אני לא יודע מה הייתי עושה בלעדיו. הוא בגללו כאילו היה את DMT וגם במרשמלו הוא היה, ובכל הטרקים שלי מההתחלה, כבר 10 שנים הוא שם. הוא הגוסט פרודוסר שלי. סבבה? אז כאילו, אתה צריך את החבר הזה ואתה צריך גם להאמין בעצמך. אני לפעמים עשיתי דברים שמאוד נשמעים לי מוזר רצח. נגיד הווייסלנד זה לא קרה, הייתי בטוח בו מההתחלה, אבל נגיד ריסייקל, שזה הטרק האחרון באלבום, שהוא טכנוי כזה, לא נשמע טרנסי בכלל. אני זוכר שבאתי איתו לידו, לדומסטיק, והשמעתי לו אותו, אמרתי, אחי, תשמע, עשיתי טרק מוזר, אני לא יודע כאילו, לא יודע מה קורה פה, אני לא יודע אם אני יכול לשחרר את זה בכלל, זה נשמע לי הזוי. והוא כל כך התלהב מהטרק, וזה היה עוד ברמת הסקיצה. הוא אמר לי, שום דבר, אחי, עכשיו מאסטרינג, וזהו, ברמה, וזה לא קרה לי איתו מאז, אף פעם. עכשיו הוא כזה, כן אחי, יאללה, בוא נעשה מאסטר, תשלם לי. אתה מבין? סתם, לא, אני חולה עליו. אבל זה, אתה מבין, זה היה המצב. וכשראיתי איך הוא הגיב לזה, נגנפתי, אמרתי, וואי, אם הצלחתי כאילו להרשים מישהו שכל כך, כל כך גדלתי עליו, זה הדרך. בעיקרון, אין לזה תשובה חד משמעית, כי אין טרק מושלם. הטרק המושלם לך, הוא לא הטרק המושלם לו, וזה... פשוט שחרר. את מה שאתה האמנת בזה, כתבת את זה, היית שם לאורך כל 8 ברים, נכון, כאילו כתבת את זה והיית בטוח לאורך כל הטרק, זה הטרק שלך, אחי. תוציא אותו. גם אם זה לא יעבוד, גם אם זה כן יעבוד, אתה יודע שהוצאת את האמת שלך. אני לפעמים מוציא טרקים, אחי, שאין להם שום ערך עסקי. כמו הריסייקלד הזה וכמו האוסטרליה הזה שיצא, וטרקים, אחי, שאין לי מה לעשות איתם. אני יכול לנגן אותם באיזו רחבה שאולי, אתה יודע, באיזו מסיבה שזורמת ברגיל. אין לי מה לעשות איתם, אבל זה אומנות שלי. אני מרגיש צורך להוציא אותה גם אם היא לא מושלמת. גם אם זה לא הטרק הכי שובר, ודווקא את אלה יעריכו אותך יותר. בדיוק. כי הם לא מתחנפים, לא... בן אדם, אני כאומן, לא רוצה לשמוע משהו מתחנף. לא רוצה שתביא לי טרק שנשמע כמו וייסטנד, לא רוצה שתביא לי טרק שנשמע כמו דה טרייב. רוצה שתביא לי אותך, שתביא לי משהו אחר, שאני אשמע ואני אגיד, בונה, הוא לקח קצת מפה וקצת משם וקצת מזה, והוא חיבר את זה לתוך מישמש כזה שנשמע מגניב רצח. זה הוא. הוא משהו אחר. יש לו את החתימה שלו. בדיוק. סיגנצ'ר. אמרתי לך, סיגנצ'ר זה הכי חשוב. אפשר לשמוע את ה-F1 שם? בטח! וואו, שכחתי בך. רגע, הייתה פה שאלה שלא התייחסתי. אולי אם אתה יכול לפתוח איזה פרויקט. יאללה, בוא נעשה מוזיקה. עזבו אותך לפתור פרויקט, בוא נעשה מוזיקה עכשיו. אוקיי. אז הייתי מזמין את בועז, אבל לא משנה. בוא נעשה, כאילו, אני כאילו אוהב, אני מאמין שכבר הראו לכם מספיק פעמים בחיים איך לפתוח סיילנט ולעשות ממנו בס. נכון? כאילו, זה די... דווקא באופרטור תעשה. אז זהו, בוא נעשה את זה באופרטור. וגם אמרו לכם מלא פעמים שזה סבבה לחתוך קיק, וגם אני אמרתי לכם שזה סבבה לחתוך קיק. בוא ננסה לעשות מוזיקה מאפס. בוא ננסה כאילו בלי פריסטים, בלי מידי, בלי שום דבר, לעשות טרק מאפס, כאילו, אוקיי? ושתראו כמה זה יכול להיות כאילו אינטואיטיבי, ולא קשה, ולא עמוס, ולא צריך לחשוב על הסאונד. אז בוא נגיד נתחיל בקיק, אוקיי? בוא ניקח סתם קיק מהמכונת טופים. BPM, בוא נעשה טרק ביחד. איזה BPM אתם אוהבים? 38. בוא נכוון קיק רגע. עוד פעם, זה יכול להיות בכל מכונת טופים אחרת, זה לא חייב להיות פה, ואתם גם יכולים לחתוך מטרקים, אין בעיה עם זה. אני פשוט מראה לכם את הדרך שכרגע, עוד פעם, שתדעו לכם שאומנים אומרים משהו עכשיו, ועוד שבוע הם מדברים משהו אחר, תמיד. תמיד. אני יכול להגיד לך משהו עכשיו ועוד שבוע, כאילו, האמונה שלי לא תשתנה, אבל אתה כל פעם לומד משהו חדש, מבין? אז זה יכול להיות שזה יתפתח, ועוד שבוע אני אעדיף עוד פעם לחתוך, כן. יש לך חותך תקיק? כן. אתה קונה את הטרק בווייב? כן, קונה אותו בווייב. קונה אותו בווייב. לרוב, אתה יודע, לרוב, כן, קונה אותו בווייב. אוקיי, אז בוא נתחיל בקיק. במקרה כבר סימפלתי אותו פה, רגע. יש אותו מסומפל כבר פה, איפשהו, איפה שמתי אותו, זה הקיק. סבבה. זה קיק סבבה כאילו? אתה רוצה שאני אעשה קיק אחר או שזה קול? קול, סבבה. עכשיו, אני לרוב דווקא מעדיף להתחיל עם המלודיות. יותר, בוא נשחרר את המידי, נדפוק פה איזה משהו אחר. עוד דבר, שזה גם המצאה של בועז,
שאני לא ידעתי את זה לפני זה, יש דבר כזה שנקרא Endless Loops, שזה מה זה מגניב, שזה כאילו לופים, כאילו מלודיות, שיושבות, שלאו דווקא יושבות כאילו לפי הבר, חצי בר, ארבע ברים, שתי ברים, הם יושבות, נגיד שתי ברים ושש עשרית. זה נקרא כאילו דוטד. אז נגיד בוא סתם נעשה איזה משהו... בוא נעשה את זה פה רגע. תכף אני אחזיר את זה. נגיד זה, בסדר? איך זה היה? סבבה, אוקיי. הזכיר לי רגע. בוא סתם ניקח, נעשה פה איזה משהו, איזה לופ מגניב. איך זה היה? לא זוכר כבר. טוב, בוא נעשה את זה עד שיהיה לנו. משהו כזה. בוא נגיד אנחנו עושים, בוא באמת ניקח סתם לופ קצר. נשמע טוב. סתם, רגע. צריך לחבר את זה חזרה. סיד בנזון הזה דרך אגב. אוקיי, בוא ניקח סתם את זה ונשים פה עוד איזה תו. מקובל על כולם בשביל ההדגמה. תראו מה קורה שאתם שמים אותו בלופ שהוא לא שלם. אתה כבר לא יודע איפה התחלת ואיפה סיימת. מבינים? זה כאילו... זה הרגשה טרנסית בעיניי. עכשיו בואו נשים על זה קצת דיליי. נראה לי שעדיף קודם לעשות... לכוון את הזה, לכוון את ה... לכוון פה רגע את הזה. שאני אראה שאני בטיון, כי זה סין נורא ישן. עכשיו זה סינט נורא פשוט. אני חושב שזה הסינט בין הטובים שאפשר להתחיל איתו אם אתם רוצים ללמוד את ה-101 על סינתזה, כי אין פה כלום. יש פה כאילו אוסילטור אחד, סאב אוסילטור, נויז, VCF, פשוט נורא כאילו, frequency resonance envelope, modulation, 100,004, ואנבלופ אחד, כאילו, מעטפת אחת, אין פה כלום. זה פשוט, מה? בטח. ברייקטור יש את הג'ונו 6, הם חכו אותה, נכון? לא, ג'ונו 6 זה ג'ונו 6, זה סינט אחר. ממש דומה לו כאילו בכל ה... לא, ג'ונו 6 אבל זה סינט פוליפוני, זה סינט מונופוני, אחי. זה SH101, SH101. אז בוא נגיד ניקח את זה. טיפה דיליי. לא, אבל אני יכול לשים את זה בסנד, בוא נשים את זה בסנד. בוא ניקח אפילו פה את הדיליי הפשוט הזה, נשים אותו נגיד על 50% פידבק, ונתחיל לשמוע איפה זה הכי נוח לנו מהבחינה הזאת. ככה הוא מרגיש כאילו הוא משלים לי. בבא קול. בוא נוסיף לזה קיק. יש כאילו את ההרגשה הזאת שזה לא נגמר. אתה לא יודע איפה הלופ מתחיל, כי אם הלופ היה ככה, זה היה כאילו... תופר את המוח. גם אם זה ככה. רגיל, אתם שמעתם את זה כבר הרבה בחיים. ברגע שזה יוצא מהסיקוונס הזה, והולך דווקא למקום, נותן איזו הרגשה טרנסית כזאת. עכשיו, לרוב אני לא מרגיש את הצורך לחתוך יותר מדי נמוכים מהדבר הזה. אולי אפילו להרים את זה אוקטבה. נגיד. אוקיי, ואז אנחנו צריכים בעצם, בוא נגיד מה, בס אתם רוצים לראות איך עושים? בוא נעשה בס. נגיד בס של טרנס, הפקום פקום או כל דבר אחר כזה. כן, נו, זה שקל 90, אבל יאללה, בוא, נזרום. אוקיי, זה אופרייטור, מי שמכיר, זה אחד הסינטים שאני הכי משתמש בהם באבלטון. הוא פשוט מדהים בעיניי. הוא נורא פשוט, הוא סינט FM, סתם, הוא לא פשוט, אבל הוא סינט FM, והוא אחלה, הוא ממש נשמע טוב. אז בוא נעשה בס. ככה הוא מגיע.
אני לרוב מה שאני עושה, פה יש לכם את האוסילטורים, אני לרוב מתחיל עם, עוד פעם, לפה נראה לי יתאים איזה בס מסור, שפתוח הוא נשמע ככה, די גרוע, אבל אם אתם סוגרים את הפילטר עד הסוף ומעלים את האנבלו, אז אתם מקבלים את זה. כן, אין ולא פעל פילטר. אפילו משהו כזה. שלי זה נשמע כבר בס טרנס טוב, כאילו אני יכול לעבוד עם זה, אולי אפילו. כן, סליחה על זה. כן, אפשר? לא, אני לא עושה בסים את זה, אבל סבבה. בואו רגע נשים אותו פה. איזה מקצב אתם רוצים? פקום פקום? קיבלתם. זה אומצא אומצא. זה אומצא, זה לא אותו דבר? אצלכם זה אומצא אומצא, בתקופה שלי זה פקום פקום. כולם שומעים סבבה? יש? אוקיי. האמת שאין לי פה את ה... את ה... את הדבר הזה של וייב שחותך, שאמרתי לכם את ה... את ה... יש... כן, את ה-EQ של ה... בלינייר פייס, כן. אבל הרוב, כשאני עושה בסים, אני משתדל עוד פעם, זה... אין כזה דבר נכון, לא נכון, זה הכל תלוי בסאונד עצמו, אבל אני חותך בערך כזה עד 30 הרץ, עד משהו... מה שאני שומע שיש כאילו עודף של סאב, שאני רואה... אתה לא שומע את זה, אתה יותר רואה את זה באנלייזר, כי לרוב זה גם תדרים שיכולים להתנגש עם הבס, וזה גם תדרים שלא שומעים אותם והם סתם מפריעים בתכלס. בהגברה נגיד אתם תשמעו את הפחות נעים לאוזן הזה. אז אני לרוב חותך את זה, אנחנו נזרום עם זה כמו שזה עכשיו. אני מאוד אוהב את הבאסים הסגורים, פחות אוהב את הפולונים. עכשיו כמו שאמרתי, פרקשנים אני נורא נהנה לעשות, כאילו בוא נגיד נראה את זה עם המלודיה שנייה. איך עשית את המלודיה ככה, על דוטל? על דוט, לא על דוטט, פשוט סידרתי לה... אתה לא אתה רגיל, לא? כן. אתה מתחיל קטע, לא משנה כרגע בהתאם לרעיון. מה? אתה מתחיל דווקא מהמסך הזה עם הלופים הקטנים? כן, כן, אני מתחיל מפה. אני מתחיל מפה כי אני... כי זה יותר נוח לי שזה ב... אתם יודעים, במחסניות כאלה, כי אני יכול להעביר בין מלודיה למלודיה, נגיד זה, ואז לא בא לי על זה, אז כאילו... סתם, עברתי בין איזה ליד, כאילו זה עוד ליד שכתבתי פה בזמן שחיכינו לכם. אוקיי. אז מה אתם אוהבים יותר, את זו או את ההוא? זה גם בווייב הזה של הזה. ומפה נגיד אם אני ארצה לעשות את המלודיה קצת יותר מיוחדת, בדיליי נגיד, כאילו סליחה, באפקטים שלה, אז אפשר תמיד לשים, הייתי נגיד שם איזה ריברב אחד, בסנד, דווקא בסנד, כי הקטע עם סנד שהוא בא יותר טוב, כי הוא לא עולה על הסאונד המקורי, הוא לא משפיע על הסאונד המקורי, הוא בא במקביל אליו בתוספת. אז עדיף תמיד לעבוד כאילו, אפקט מקביל בדיוק, פשוט בסנד אני קורא לזה שיהיה, נגיד של אחד מיליסקנד, נותן קצת עומק. שומעים אותו? יאללה, בוא ניקח את זה גם, זה גם היה פה במסיבה איפשהו, לא? סליחה, זה? שמנו אותו באודיו, לא? פה. נכון? הוא היה פה. אחרי אני אוריד אותו מפה. נגיד אני רוצה להוסיף את הרימשוט הזה בצורה מעניינת, אז אני יכול גם אותו להוסיף דווקא בעניין הזה של ה... של האנדלס לופ. אין פה EQ אחד,
הבאס סבבה, הקיק סבבה, וזה הכל נשמע טוב, ואין כאילו, לפחות לי זה נשמע טוב כרגע, ואין פה שום איקיוים. ובאמת, אם אנחנו רוצים סתם, נגיד, כמו שאמרתי, יש פה את ה-808, שאפשר תמיד לשים כאילו, פה נגיד נשים סתם איזה אייט שרץ כזה, כמו שתמיד יש בטרנס, נגיד פה כזה, בלופ. ממה? לא, אני עושה את זה בשביל ההדגמה, אחי. רוצה שנעשה את זה מוזר? יאללה, בוא נעשה מוזר. בוא נשים ככה, ונעשה משהו כזה. ואז נגיד סתם, אפילו אם נוסיף משהו פה, אז יהיה מיוחד. יש את ההרגשה הזאת של ה... בוא נסגור רגע אתרים שעוד הוא חופר אותי. קצת רבר. תנסו גם להבין איך אתם עושים יותר עם פחות. כי יש גם את ה... לפעמים אני ניגש לפרויקטים ואני רואה אנשים שכאילו שמים לי עכשיו 250 ערוצים, 100 ערוצים, 150 ערוצים. אני לא אומר שזה לא נכון. אני אומר שיש יותר בפחות. אתם מבינים מה אני אומר? זאת אומרת שאם הקיק נשמע טוב והבאס נשמע טוב והאייט נשמע טוב, זה ממלא. זה נשמע הרבה יותר ברור. תחשבו גם שאנשים, סליחה רגע, שאנשים לא באמת שומעים את העומס הזה. הם לא מצליחים להבין כאילו מה אתם רוצים מהם, שאתם נותנים להם יותר מדי אינפורמציה. מוח של בן אדם נורמלי לא יכול לשמוע 250 צלילים, כאילו, אתה יודע, 10 צלילים שרצים בו זמנית. הוא צריך שתפרק לו את זה, כאילו. שתגיד לו, אוקיי, פה היית, פה הסנר, פה המלודיה. צריך להיות עדיין, תחשבו שבשירים הכי מסחריים שאתם שומעים, נכון, הם נורא ברורים? כאילו, המלודיה נורא ברורה, והיית נורא ברור, וזה נשמע כאילו יש שם 4 ערוצים. אבל איכשהו זה עובד, כי זה הכי ברור, זה אין שם... אני תמיד אומר שאנשים מוסיפים מלא אפקטים ומלא דברים כדי לחסות על איזה בעיות שיש להם. מוסיפים עוד white noise'ים ועוד איזה rise ועוד איזה זה. אין צורך. מה רצית לשאול, אחי? אם אתה הולך לכיוון של טכנו, אתה תנטוש בסוף את הטרנס. לא, אני מאוד אוהב טרנס, אבל אני מביא את רוב ההשפעות שלי מהטכנו. אני מאוד אוהב את זה, אחי, אני לא יודע איך להסביר, זה מוזיקה. כן, אני... אני מאוד אוהב, מאוד התחברתי למוזיקה שהיא יותר מכניסה אותי לטריפ ומוזיקלית לאחרונה, כן, באמת בשנה, שנתיים האחרונות נכנסתי למקום שהוא יותר מוזיקלי. מאוד. אחי, בודזין זה ההשפעה הכי גדולה, שלי ושלו גם ושל כאילו כולם, של אנטמן ובודזין ורומבוי וכל החבר'ה האלה, דסטיקית זה כאילו אליל בעיניי. כי אני חושב שיש המוזיקה נורא מוזיקלית, יש המוזיקה, אתה יכול להתאפס למשהו. זה יותר מגניב לי מלעשות עלייה של 9 שעות ולשים ווקינג אול מרשמלו בסוף. לא שאני מזלזל בזה, עוד פעם זה הביא אותי למקומות מדהימים. אבל היום אני במקום קצת יותר מוזיקלי, יותר עניין. איזה טריקים כן מעניין אתכם לראות איך עושים? כאילו בעשיית מוזיקה? אפשר לשאול שאלה? בטח. איזה טריקים שנינו אותך? אני יכול להראות לכם איך אני עובד עם... איך קוראים לזה? עם טריילר. שזה עבודה די מעניינת, אני ממש אוהב את זה, כי הוא לקח פתאום לעשות מטר... דדפול, אבל יש לו יותר מדי מוזיקה ברקע. אני יכול להראות את זה על מדמקס, אבל... אפשר, אבל הורדתי פה את מדמקס, אז אנחנו נזרום על מדמקס. מה רצה לשאול, אחי? מעבר לאוזן, יש איזה פלאג או משהו שאומר שזה נכון, הסאונד? לא. אין כזה דבר סאונד נכון. לא נכון מבחינת גובה, מבחינת לא יברח פה ברמקול הזה וברמקול. זה פייזינג אחי, זה משהו אחר. אתה יכול להוריד יוטיליטי ולפתוח כאילו, יש לך פה. אתה יכול לבדוק אם יש לך בעיות פייזינג ככה, אתה יכול לשים יוטיליטי. זה עובד בקיובייס, אני אגיד לך את האמת. לא משנה, יש לך את הסטריאו אקספנדר הזה, לא? זה בקיובייס? שזה אקספנדר כזה. כל אחד משלוש. אחי, אתה פותח את הוויס שלו ל-200. אתה שומע רק את ה... ברגע שאתה פותח את הוויט ל-200, אתה שומע רק את הפייזינג, כאילו. אתה רואה פה שאין כמעט? אתה לא שומע כלום, אם אני אוריד את זה ל-100, חוזר הטרק. אם יהיה לך דברים שנכון לפעמים אתה שם, נגיד אתה מכפיל סאונד כפול 2, ואתה שם אחד ימין, אחד שמאל והפרשים של מיליסקנד, יצא לכם לעשות את זה פעם? סבבה, זה בעיה, זה יכול לעשות בעוד פייזינג חמורות, ואסור גם לעשות את זה בבאסים. מה זה אסור? עוד פעם, אני הייתי עושה את זה פעם בבאסים, ואז הייתי הולך למסיבות,
והייתי שומע בס בצד ימין ואין בס בצד שמאל. אתה מבין? כאילו זה היה נשמע לי כזה מוזר. פייזינג, לא רעיון חכם במיוחד עם בסים. אני ממליץ שקיקים ובסים יהיו במונו. שכבה לפחות, אתה יודע, עד 250 הרץ כזה, שיש שם. בטח. אתה מנגן באבלטון כשאתה מגיע ל... כן, כן, כן. יש לך איזשהו טיפ איך לסדר מאפס? בטח, אני יכול להראות לכם. כן, כן, כן. ראיתי כל מיני שיטות שיש טרנזישנס... אני אראה לך, יש לי את זה פה. אני אראה את זה אחרי זה, כן, נגיע לזה. אז באמת, עבודה עם טריילר מעניין אתכם או ש... כן, עבודה עם טריילר. זה הפייבוריט שלי, זה כמו שאמרתי, כל ההשפעה שלי באה משם. אז בוא נגיד, ניקח את הטריילר של Mad Max, שהוא מדהים. זה מבחינתי כבר מספיק טוב. כאילו, ההתחלה הזאת, בוא נעביר את זה למסך הזה באמת. נוריד את זה פה. נגיד זה. הדבר הזה. טוב, בוא נעביר רגע את כל הטריק לפה. In this wasteland, I'm the one who runs. סבבה. רק מעביר שנייה את הטריק, את כל העניין לפה. שים פה את הזה. רגע, בוא נתחיל מאפס. נזכור את זה רגע. למה רק אתה? אוקיי, צריך מפה. נקליט את זה. סבבה. בוא ניקח באמת רק את השנייה, את הקיק והבאס. בא לי דווקא יותר נמוך מזה, נגיד. בוא נראה מה אנחנו יכולים, מה אני כאילו רוצה לחתוך מהטריילר הזה. הייתי מתחיל נגיד עם ה... קודם כל, לחתוך מהטריילר, אם תבינו מלכתחילה של ההפקה הזאת, יש סאונד מושלם. רוב הסיכויים שאתם לא צריכים לעשות לה יותר מדי, כאילו זה בא דרך, אתה יודע, הוליווד וכאלה... מוריד מיוטיוב, נכון? כן, מוריד מיוטיוב, יש כזה... וונדר שייר קוראים לזה? וונדר שייר. יש מלא כאלה, אבל הוא מוריד בווייב. וזה לא YouTube to MP3, זה כאילו Wave מוריד לך 24, אתה יודע, או 16 ביט, כאילו. וונדר שייר. צריך שלם על זה. עכשיו בגלל שזה, אתה נופל מחר על הנאפס. לא, זה עולה כסף, באמת, אין את זה פרוץ. אם הייתי מוריד. סתם. אוקיי. נגיד הייתי לוקח את זה, בסדר? את המכה הזאת, בוא נתחיל איתה. בוא נשים רגע את הקיק מעל הבאס, כי יש לי OCD. נשים את זה פה. היה פה איזה מכה כזה. כן, זה. אוקיי, קיק פס. נשים את זה פה. אל תפחדו, אל תפחדו, it's all good. בוא נסגר רגע. אוקיי, נתחיל עם זה. אני פשוט ככה פשוט מתחיל לחתוך מהטריילר, עד שאני מגיע לאיזה משהו מעניין. נגיד את החלק הזה שהוא נושם, נורא מגניב אותי. נגיד את זה. עכשיו, מה שאני הייתי עושה, בגלל שפה רוב הסיכויים שיש מלא מלא סאב בדבר הזה. הוא ככה, בוא ניתן לו לזרום. מה שאני הייתי עושה זה באמת עם ה-linear phase הזה הייתי מוריד לו, אבל באמת לא יותר מדי את האזור. אתם רואים פה מה קורה? הסאב הזה? פה. זה התדרים שאתם רוצים להיפטר מהם, אבל לא בצורה ערבית כמו שאני עושה עכשיו, בצורה יותר... אבל באמת לא הייתי מוריד יותר ממשהו כזה.
ואז הייתי אולי עושה קצת, אם הייתי רוצה להושיב את זה על הקצב, הייתי עושה קצת סיידצ'יין לתוך הקיק. אתם יודעים איך עושים סיידצ'יין באבלטון? כאילו את זה, רשיו קליל ו... תלוי. עכשיו, אם הייתי רוצה לזרוק את זה נגיד בסטריאו, את הדבר הזה, אז הייתי זורק כאילו את זה לפה, כדי שזה לא יפריע לאמצע. זורק זה לפה, כאילו אחד שמאל, אחד ימינה, ובאמת באיזה נגיד 8 מיליסקנד, לא משנה. מוריד להם קצת ווליום. לרוב זה לא עושה בתדרים האלה, זה פחות מפריע. אתה צריך גם לבדוק, תעשה מונו, יש לך כפתור, לי צריך כאילו כפתור מונו כלשהו, ואז זה יותר נוח. באמת המיקס שזה כבר עניין של קצת ווליום. עכשיו באמת נבדוק עם המלודיה שלנו. בוא נגיד ניקח את זאת. כן, כן, בסדר, מידי אחי, נסדר את זה. בוא נוריד אותה באמת. כל הרעיון זה באמת להגיע למצב שזה נשמע הרמוני. יכול להיות שזה יהיה טיפה לפה, טיפה לשם, אבל צריך כאילו קצת לשחק עם זה עד שזה מגיע למצב שזה נשמע באמת הרמוני. בוא נשים אותה באמת על הנוט שלנו. נגיע למצב שאנחנו עושים אותה בלופ כמו שהראיתי לכם, שזה בערך ככה. עכשיו, מדמק זה קצת יותר אפל מהניגון הזה ספציפית. הייתי הולך על משהו יותר, נגיד כזה. אולי אפילו כזה. כי האווירה של הסרט, כאילו, זה מה שנותן לי את האווירה, כאילו, לטרק. אני מנסה באמת לבנות פה את האווירה הזאת. ואז חסר לי קצת, נגיד, חסר לנו קצת טייטים או משהו. אז באמת, אפשר, כמו שהראיתי לכם אז מה-808, בממש קלות. סליחה, נוסיף פה קצת טייטים. זה בערך מה שאני עושה תמיד. זה הייתי מלאים כאילו, פה ספציפית זה נשמע לי כאילו זה מתאים. משהו כזה. אפשר גם הבדלי ווליום ביניהם, זה נותן הרבה גרוב. נגיד את זה גבוה. ככה. גם את זה אפשר לשים בלופ המגניב הזה, אם אתם רוצים באמת להיכנס לספירלה הזאת שלא נגמרת. אני מתחיל לבנות את הקונספט, אני גונב פה איזה ווקל משם, משהו מפה, גונב זה, ופשוט מזה בונים טרק. יש לכם עוד איזה שאלות של הפקה שאני יכול כאילו? שוט. אתה מפריע את התהליך של מיקס, אתה תמיד מגיע למצב שאתה מוציא כל הסטמס ועבד עליהם, או שלפעמים אתה אומר, זה נשמע טוב, אני לא נוגע בזה. לרוב אחי, גם כשאני אומר שזה נשמע טוב, אני לא נוגע בזה, מגיע 3 חודשים אחרי שאני עדיין עובד על המיקס. המיקס אצלי זה ongoing process בקטע של... של כל הזמן אני עובד על זה. אמרתי לך, אני קם בבוקר, אוכל את הטרק עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שאני... אין מצב שאתה כאילו... אין לי לא קרה מצב שאני יושב, עושה משהו, ואז... ואז זה טוב. ואז זה טוב, מושלם, לא נוגע בזה יותר. לא קרה לי. בעוד רפרנס, הולך לחבר, בוכה, חוזר הביתה. אותו סיפור. כן, יש לך פה, אתה בקיוביס או באבלטון? קיוביס. אבל לא משנה, אז בוא נעשה את זה ככה. נגיד, אם החלטנו שזה הלופ, שהוא ממשיך עד לפה, פשוט מעתיק אותו ככה והוא לא נגמר, זה הקטע המגניב בו. הוא אף פעם לא יישב כמעט בדיוק. נגיד, ה-9, בסדר? אז אם אתה רוצה לסיים אותו ב-9, ב-8 ברים, אז אתה עוצר אותו בדיוק איפה שהוא אמור לייצר, ואז הוא ימשיך מעצמו.
כאילו. משחק איתו כאילו, עוד פעם, זה גם הרבה עניין, אוטומציה זה דבר נורא חשוב, תשתדלו כאילו באמת שכל איזה תפקיד יעשה איזה סוג של אוטומציה, כדי שבאמת תהיה תזוזה לטרק. כבר כאילו מתחיל לקבל פה איזה וייב של טרק, אני אכניס את הטלפון כדי שזה יעשה. ואז כאילו עם האייטים והכל, מתחילים לקבל כבר את הווייב של כאילו טרק. זה היה כאילו הווייב. היה עוד שאלות? אתה רצית משהו? אתה? מה אתה אומר? זה לא קשור לתהליך... שוט, מה שאתה רוצה. זה לעצמך את המאסטרים? לא. דומסטיקה הוא שדיברתי עליו, הוא האיש מאסטרים שלי. אז אני פשוט חושב שזה נורא קשה להיות, איך אני אגיד את זה, אובייקטיבי ליצירות שלך מבחינת מאסטרים. כי תחשוב, הרי למה רוב הלהקות ורוב האומנים הגדולים, לרוב הם עושים את המוזיקה, יש מישהו שעושה מיקס, ויש בן אדם אחר לגמרי שעושה את המאסטרינג. התהליך עובר כאילו כמה אנשים שונים. למה? כדי שכל פעם זה ייפול על אוזניים שהם פרש. אתה מבין? זה כמו הסיפור שסיפרתי עם הריסייקלד הזה לפני זה. אני לא הייתי בטוח בעצמי ושפכתי מים. אני לא הייתי בטוח בעצמי כאילו לפני זה. כאילו לא הייתי בטוח בעצמי שבאתי עם הטרק, אבל כשהוא שמע אותו, הוא ידע כבר בדיוק מה לעשות בתהליך של המאסטרינג והמיקס. אני כאילו עשיתי את המיקס בבית, אבל הוא ידע בדיוק לאן להביא את זה. אז אני תמיד ממליץ שעדיף שבן אדם אחר יעשה לכם את התהליך של המאסטרינג, ולאו דווקא אתם, כי זה... אוזניים פרשיות יכולות לתת לזה ממש... אתה יודע הסתכלות לך. אחרת. אני יכול לעשות, אני לא יכול לעשות טוב. אני לא חושב שאני יודע לעשות ממש טוב. והסדר גודל שבן אדם עובד בו. גם. כשהוא עובד באולפן נורא גדול, והוא עובד עם רמקולים שבנויים למאסטרינג, כאילו רמקולים הי-פיי, לאו דווקא מוניטורים אולפניים, אז זה יותר מתאים כאילו לעשייה של המאסטרינג. אז בגלל זה אני מעדיף. כאילו, במאסטרינג יש הרבה סקיל של קומפרסורים בצורה... וואו, אחי, במאסטרינג יש מלא סקיל, אתה לא מבין בכלל. אני יושב איתו לפעמים לעשות מאסטרינג, זה... אני חושב שזה כמו שאני מתייחס, כאילו, למוזיקה, שזה עוד דבר קטן ועוד דבר קטן ועוד דבר קטן, ובסוף זה יוצא טוב. אחי, לפעמים הוא עושה כאילו 10% פה, 8% פה, 5% מיקסים, אני מדבר, כאילו, בקטע של להרים מיקס, בקטע של כמה זה באמת משפיע על הצ'יין. אז זה טיפה, וזה טיפה, וזה טיפה, וזה טיפה, וזה טיפה, וכשאתה שומע אותם לבד, אז אתה שומע שינויים קטנים. אבל כשהוא נתק לך את הצ'יין, כאילו, אתה פתאום מקבל, אתה אומר, בוא, אני לא מאמין. כי אם אני הייתי עושה את זה, אז הייתי מרים עכשיו פה כמו מחבל. הייתי מרים את זה שם, אתה מבין? הייתי רוצה בס, הייתי דוחף בס, אבל זה לא הדרך הנכונה, זה כאילו, קצת, זה בדיוק אותו כמו, זה... קטנות, אחי, קטנות. תשמע, אפרופו קומפרסורים, רציתי להגיד את זה, והבטחתי שאני אגיד את זה במצלמה. אני לא מהמעריצים הגדולים של קומפרסור. כאילו, מה זה לא מהמעריצים הגדולים? אני לא משתמש בו כל כך הרבה. כשאני רוצה להוציא פיקים, כשאני רוצה להוציא כאילו טרנזיינטים, אם אני, אתה יודע, יש לי איזה פרקשן עכשיו ובא לי שהוא ירביץ לי בפרצוף, או שיש לי 4 סנרים ואני רוצה לחבר אותם למשהו סנאפי, אז נגיד ל-4 סנרים אני אשתמש במולטי-בנד, כדי באמת לאזן את הנמוכים והגבוהים בקומפרסיה, שכאילו לקבל את זה כמו שאני רוצה, אבל הרוב, 90% מהפעמים אני משתמש בזה כדי להוציא סנאפים, ויש לי אולי איזה שתי קומפרסורים בטרק, אחי. בטרק אחד עשיתי את זה, את הקטע שבא, באמת, בווייסטלנד הזה עשיתי את המולטי-בנד קומפרסור פעם אחת, שזה היה נשמע, יצא מגניב כאילו, אבל לא, בדרך כלל לא. בדרך כלל אני מנסה שהקיק והבאס ינשמו כאילו, שישמעו טוב ביחד פשוט. אין לזה קסמים, אחי, אתה מבין? אני כאילו, אם אני הייתי יושב עם מישהו שאני כאילו רוצה לשמוע ממנו חוות דעת על סאונד, לא משנה מה הוא היה אומר לי, הייתי יודע בסופו של דבר שאין קסמים.
אין כאילו עכשיו אתה תבוא הביתה, תשים גיג ובאז יישמע מושלם. אחי, גם אצלי, שלושה חודשים או לא יודע מה, עד שאני מגיע למצב שזה נשמע בול כמו שאני רוצה. לפני שאני מביא את זה לבן אדם של המאסטרינג. גם אחרי 10 שנים, גם אם שאלו אותי מה אני עובד פה, יש לי רמקולים של PMC, וגם איתם אחי, שזה רמקול כאילו היי-אנד והוא נשמע מדהים, גם איתם לוקח לי עדיין די הרבה זמן לעשות טרק. זה עדיין לא, וזה הרבה החדר גם, אתה יודע, לפעמים החדר עובד עליך, ההחזרים זה אחד הדברים הכי משגעים בעולם. כאילו היום, אם תשאלו אותי מה הדבר הראשון לעשות לפני שאני קונה, זה אקוסטיקה, וואו. אתם לא מבינים, אתם בכלל לא מבינים כאילו איזה, אתה יודע, אתה אומר כזה, אני אקנה את הרמקול ההוא ואת הכרטיס קול הזה, וכרטיסי קול אני די שמח להגיד לך אחרי בדיקה כאילו שראיתי, שזה די, ובמצלמה אני אומר את זה, זה די שטויות. זה די שטויות. אם יש... כן, הפריאמפ זה המשמעות. אני אמרתי לך בקטע של המרה. AD, כאילו, DA to AD, אותו דבר, אחי. כמעט כולם נשמעים אותו דבר. סבבה, אז אם יהיה לך RME או קומפליט או whatever, זה די אותו דבר. אל תשקיע בזה יותר מדי כסף. זה לא באמת משנה. אם אתה רוצה להשתמש בפריאמפים וזה, זה כבר סיפור אחר. אבל להמרה, אין סיבה להשקיע בזה הרבה כסף. אני הייתי משקיע כסף ברמקולים, במחשב, כדי שאתה תוכל לעבוד ולא תרצה להתאבד. כן, זה המוח בדיוק, והאקוסטיקה. אתם לא מבינים כמה זה חשוב. זה כאילו, זה שמיים וארץ, מהכל. ציוד? מה זה ציוד? הייתי... בקלות שיטה... תשמע, בקלות שיטה אתה צריך. אתה צריך כאילו שיהיה לך איזה... עוד פעם, אתה לא חייב, ויש לי חברים שמנגנים על מקלדת, אחי, והכל סבבה. אני עובד עם זה, יש לי מקלדת שליטה קטנה של CME, שהיא בערך שתי אוקטבות כזה, קטנטונת שאני... אחי, אני לא מוצרט. נגן כאילו חצי אקורד, היד שלי נופלת. לא זה, אתה יודע, אתה רואה מה אני עושה לך פה, לא בונה לך פה עכשיו. המוזיקה שלי היא כאילו, עכשיו הולכת לכיוון קצת יותר מלודי, אבל היא עדיין לא ברמה של קומפוזיציות. אני גם לא חושב שטרנס הרבה פעמים מגיע למקום הזה. אולי כאילו עם יוניון ג'ק או דברים כאלה, יש מצבים של קומפוזיציות, אבל היום אני לא שומע את זה הרבה. זה לא חסר לך? לא, לא ממש, אחי, אני אוהב טכנו. מעדיף מוזיקה קרה. אוקיי, זה בגלל... ברור שחסר לי מוזיקליות, אחי, בגלל זה אני שומע בוטזין, אבל גם אצלו, אתה מבין, זה קומפוזיציות מדהימות, אבל הם עדיין לא עכשיו, אני לא שומע איזה אורקסטרה שלמה ו-250, הוא פשוט פוגע בתווים הנכונים. אני מאמין שלפגוע בתווים הנכונים זה יותר חשוב מלעשות, אתה מבין? כאילו, יותר מדי דברים ביחד. כן. אז באמת, אקוסטיקה זה סופר חשוב, ואני עובד עם זה, זה הסינט כאילו הבית שלי. כן, זה הסינט בייט שלי, אני נורא אוהב אותו, הוא פשוט עושה את הסאונד הפלאקי הזה, את הדבר הזה שהראיתי לכם, כאילו, פשוט טוב. הוא גם נורא, לא משנה איזה סאונד תגיד לי לעשות, תגיד לי עכשיו לעשות בס, אז אני בשנייה מוציא ממנו בס, תגיד לי לעשות נויז, אז כאילו... אפקטים נגיד, ו... ובשנייה עושה הכל, עכשיו זה כל כך נוח לשמוע, כאילו ללמוד אותו, הוא כזה פשוט, שנגיד גם אם אתה רוצה בס, בוא נוציא את זה רגע. כמו מה שהראיתי לכם באופרטור, אז נגיד כאילו אנבלופ למעלה, סאב אוסילטור, שהוא סקוורי. נכון, גם נכון, לא שמתי לב לדיליי. לי דיליי, והריברב. מה זה הקטע עם הסין? כן. קיצר. אפשר לעשות פה בסים בשנייה, וממש כל סוג של סאונד כמעט. ממש נוח לעשות פה כל מה ש... כל עוד זה לא נוגע בשתי אוסילטורים, FM'ים ודברים כאלה. אני למדתי את רוב הסינתזה שלי עליו. ועוד פעם, זה סינתזה של ילדים מפגרים. אבל ממנה אתה יכול להגיע למלא דברים מגניבים, כאילו. הוא נורא בסיסי, אבל הוא עושה את העבודה. אז באמת, עם זה, יש לי עוד אחד של מוג, כאילו, שהוא די עושה את אותו רעיון. וזהו, והרוב, כאילו, אתה יודע, נקסוסים ודברים, כאילו, די רגילים, שכולכם משתמשים בהם. והמכונות טופים האלה, קיקים שאני גונב, או קיקים שאני מסנתז, וזהו. פשוט... אופרטור די הרבה לכל הסאונדים האלה, ואני אעשה לך תכף את הסט, אחי, אני לא שוכח אותך. נגיד, יש את הסאונדים האלה של הטרנס, של השקל 20, רגע, אני אעשה אותם, שזה כזה, תגידו לי אם אתם מכירים את זה, זה הכי כיף. ואז פה נגיד סור, נמוך, ואז יש את זה, טרנס, טרנס, טרנס.
כל הסאונדים האלה של זנון וזה, עם מלא רוורב ודילי, אז כאילו... שזה סאונדים אש, אבל כאילו... אתם רוצים לראות איך עושים אותם או שהבנתם? זה ממש... לא, דווקא רוצים לראות איך עושים אותם. אוקיי, סבבה, אז מה התחלה? בעיקרון האופרטור הוא סינט FM, אבל אני משתמש פה כאילו פה ספציפית באוסילטור אחד של... שאני פה משנה את ה-waveform של האוסילטור ל-so. הפילטר, למה זה כזה נשמע טרנסי? כי הרבה פעמים, הרבה פעמים בטרנס, גם סיימון, גם כאילו הישנים של הטרנס, משתמשים הרבה בבנד פאס, בפילטר שהוא כאילו, אתם יודעים, כזה. הצורה הזאת. סבבה? ואז ברגע שפשוט עוד פעם אין פה כלום, יש רק את הפילטר הזה, רזוננס טיפה, אוקטבה נמוכה. כל הסאונדים באינקאונטר זה כזה. מה? הסורס בלי כלום כאילו ברגיל זה כזה. פשוט בלי דיליי, זה הדיליי, זה הרוורב. אז פשוט קצת דיליי, קצת רוורב, והוא עם הבנד פס הוא הופך להיות יותר טרנסי. עכשיו אם תשימו אותו נגיד באמת עם הקומבינה הזאת שהראיתי לכם אז של ה-RPGator, אז הוא יכול להיות ממש כאילו... כל הסאונדים האלה ששומעים בטרנס, או שבכלל אפשר ללכת... אם היה לי שתי ידיים אז הייתי עושה את זה, אבל למזלנו אנחנו באבלטון, אז אנחנו יכולים שיהיה לנו שתי ידיים, ואפשר לשים את זה בתוך רק. ולשים את הרייט פה, ואת הקאט-אוף פה, ופשוט לזרום איתם. אפשר בתוך המאפ לעשות להם ערכים. אז אפשר שה-RPGator ינוע באמת כמו שהוא נע, הכל סבבה, אולי קצת פחות מהיר, והפילטר שיתחיל נורא גבוה, וירד למטה עד לפה, נגיד. קיבלתם סאונדים של טרנס, ואם רוצים כאילו ללכת עם זה שלב קדימה, אז אפשר להוסיף FM כבר. להוסיף כאילו עוד אוסילטור. כל הסאונדים המדברים האלה של הטרנס, זה נורא קל לעשות אותם פה. קיק ובאס הראיתי לכם, עוד פעם, זה הדרך הכי טובה לדעתי, מה זה הדרך הכי טובה? הדרך שאני עושה בבאס, אם אתם רוצים באסים סאבים כאלה דווקא למי שעושה פה טכנו ודברים כאלה, אז יש את האופרטור, שוב, שהוא נורא נוח, אם אתם רוצים את הבאסים הגליידים, הסאבים, זה גם מפה יש, אני לרוב משתמש בסינוס, עם גלייד קצת, פה אתם יכולים להפעיל את הגלייד, באמת כאילו לעשות משהו כזה. רגע. נעד את זה קצת. שש עשרה, נגיד... אז אפשר לעשות בסים כאלה. כל ה... כן. ואם אתם שמים פה, זה כבר לא הופך ל-FM. אם אתם רוצים כאילו שארבעה אוסילטורים יעבדו בו זמנית, פה זה ב-FM, בדבר הזה. זה מלא צורות של FM כל אלה. וזה, זה פשוט אוסילטור שנוסף לאוסילטור. אז אפשר כאילו על האוסילטור הזה, להוסיף לו איזה סול, כדי שיהיה לו יותר סול כזה, יותר וייב. ואז זה נשמע כמו משינס של לאוד. הוא נשמע טוב כמו שהוא פשוט, אפילו עם קיק כאילו בא סבבה. סורי. אני אוהב אותם ככה, כזה סגור, אבל זה... ואז אתם יכולים להפוך אותו בכלל לסאונד של טרנס, אם תשימו אותו עוד פעם עם הבנד פאסק כזה. שזה גם די לאודי אם אני לא טועה.
מה, אחי, זה אתה שם לזה דיליי, זה כאילו... זהו, כאילו. אפשר לעשות מזה... אתה רואה את הסטווייב הזה של הטראנס, אתה יודע. יש לכם פה גם, אתם יכולים לשים איזה דיסטורשן, יש את ה-OSR הזה, הבנוי, פילטר עם דיסטורשן, קצת רזוננט. ספרד קצת, אם אתם רוצים סטריאו. זה גם דרך אחת לעשות פה סאונדים, אני פשוט חושב שאם אתם... כדאי ללמוד פילטר, ללמוד כאילו כמה VST'ים נקודתי, בצורה נקודתית, מאשר ללמוד עכשיו 200 VST'ים ולעשות טריק אחד בכל אחד מהם. עדיף כאילו ללמוד, לקחת איזה 1-2, לפרק אותם, ואז באמת, כי כל אחד עושה משהו אחר, אבל הרוב, הבסיס כאילו, אפשר לעשות כמעט כל סאונד בכל אחד מה-VST'ים. אז רגע, אתה רצית לראות? סט. סט, אז אנחנו סיימנו עם השאלות על ההפקה, שאני יודע, יש עוד איזה משהו שאתם רוצים לדעת? We good? אפשר לעבור לסט? אוקיי, בוא נעבור לסט. אז ככה. אין לי פה את היציאות, אבל אני יכול להראות לך. אז רגע, אני סוגר את הפרויקט הזה. איפה זה? הנה זה. הצורה שאני עובד בה בסט זה שאני עובד עם שתי... נו. כן, שתי דקים. יש פה שתי דקים. אחד מהם זה טרקים שלי, השני זה טרקים של אנשים אחרים שאני מנגן, סבבה. פה יש אחד יוצא לאקסטרנל 1-2 והשני יוצא ל-3-4, סבבה? לא, 3-4 זה כאילו יוצא לערוץ 2 במיקסר נגיד, ו-1-2 יוצא לערוץ 1. סבבה, אני מדבר איתך עכשיו את הערך שאתה מחבר את זה ל-CDJ. למיקסר של... בעצם שתי ערוצים. כאילו 4 PLים, 4 RCA. כן, 4 RCA, כל אחד 2 לערוץ. ואז אם אני נגיד רוצה לנגן טרק, אז אני זורק אותו פה, נותן פליי, ואז הוא רץ לי בערוץ שמאל. ואז אם אני רוצה, יש לי אפקטים, נגיד סתם, בואו נזרוק פה איזה טרק, לא יודע מה, בואו נשים משהו שלא כואב. בואו נשים סתם את זה. ואז יש לי פה אפקטים, יש לי כאילו מידי, אתה יודע, איך קוראים לזה? כן, קונטרולר מידי שהוא עושה את האפקטים האלה. פשוט 8 אפקטים. את כל אלה. ואז פשוט אני מקסס בין שתי הדקים. אני פשוט מתייחס, המקסוס נעשה על המיקסר, לא על הקונטרולר. הקונטרולר, הדבר היחיד שהוא עושה, זה מעלה לי ומוריד לי ווליום של הערוצי מאסטר, של 1, 2 ושל 3, 4 כאילו, לדמיין שתי ערוצים במיקסר. מה עושה את זה? מה שאני, זה, אני שולט על זה גם מה... לא מהמיקסר, גם מהמיקסר, כן, ברור, על הווליום הסופי שלהם. אבל אם אני רוצה עכשיו לעשות מיקס מהיר ואני רוצה בשנייה אחת להוריד אותו, אז אני מוריד את זה מהקונטרולר. לרוב שתי ערוצים בקונטרולר יש להם שתי נובים שהם עד הסוף למעלה, אתה מבין? הם בווליום כאילו מלא. אבל השליטה הסופית שלהם היא כן, יש לי קונטרולר קטן של... של Livid Instruments. זה קטנצ'י כאילו, שאני עושה ממנו, הוא מחולק. יש שמונה נובים בצד שמאל, שמונה נובים בצד ימין. אז אני מתייחס לזה כמראה. זה, כל זה, זה ערוץ אחד כאילו, זה ערוץ שמאל וזה ערוץ ימין, אבל שמונה נובים עושים אותו דבר בצד הזה ושמונה נובים עושים אותו דבר בצד הזה, פה יש פליי וסטופ, פליי וסטופ וזהו. ואז כאילו אם אני רוצה לזרוק טרק, אז אני זורק אותו פנימה, לוחץ פליי כאילו מהקונטרולר, דמיין שזה הקונטרולר נגיד, פה הקטנצ'יק הזה, לוחץ על זה כאילו, זה הפליי שלי, זה הסטופ, פליי סטופ, הנה יש פה את זה בדיוק, שמונה אפקטים, מה? לא, זה יושב גם ככה, אחי. יושב כאילו... אפקטים, טרנזישנים שאתה עושה ביניהם, מעביר, לא יודע... מה זאת אומרת? לא יודע. האפקטים היחידים באים דרך האוטפוטים. כן. דרך האוטפוטים פה, דרך האפקטים, זה מספיק, אחי. way more than enough, כאילו, לדעתי. וזה מאוד נוח לתקלט ככה, כי... א', זה יושב תמיד, כמה שזה, אתה יודע, ואני מעדיף... ברור שאני מעדיף נגן עכשיו עם CDJ'ים וזה, אבל אם אני בא ו... בוא נגיד שאני יותר רגיל לזה כרגע, זה יותר נוח לי. יכול
פחות ציוד לסחוב, למרות שלא, אם אתה בא עכשיו ל-CDJ ואתה שם שתי, אתה יודע, שתי USB'ים, אז זה לא פחות ציוד. כן, אם אתה דורש את זה בזה שלך, אז יש, אבל אם אין, אז ברור, אז יותר נוח. אבל נגיד, אני לא יודע מה, שניגנתי ב-EDC, מי שמכיר, זה איזה פסטיבל כזה בארצות הברית, אז אני באתי עם המחשב אחי, הרגשתי מוזר, כי כולם היו עם, אתה יודע, לא יודע, מחוץ ממני, אני חושב שדי-ג'יי סנייק ודילון פרנסיס היה עם מחשב, וכולם היו עם USB'ים, אחי. כאילו, אני היחיד שבאתי לבמה, ניגנתי בבמה של ההארד טרנס, ההארד סטייל, אתם יודעים מה זה? כל ההארד, הדאנטרס וכל אחרי, כן, בונג, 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 150 הזה. כן, קיק דיסטורשן. אז אני הייתי היחיד אחי שבא עם לפטופ. כולם היו שם עם זה, והרגשתי מה זה מוזר, כי כולם כזה מקסיסים ואני כאילו, מה? כן, שנה שעברה. אז זה הדרך שלי לתקלט, אבל בעיקרון, אם היית שואלתי מה הייתי רוצה בסופו של דבר, זה באמת לעבור לסטיקים. זה הכיוון כאילו. זהו, עוד איזה שאלות על התקלוט, או שהבנת פה הכל? בצד ימין, מה יש לו שם? זה Essentials. זה כאילו, אני שם פה באמת את הדבר הזה שדיברתי עליו. Ketamine hydrochloride is a man-made anesthetic. אתה מבין, אני כאילו מריץ את זה, מריץ, כן, סמפלים שאני מריץ אותם פשוט בלייב על הטרקים. לא משנה איך אני אריץ טרק, כאילו. שאלה על הסמפלים. בטח. ואיזה חבילות כל הסמפלים האלה, כמו נגיד מרשמלו בא מאיזה אתר על סמים, ביקאם יוסף זה מטרק של אסטריקס, גומי זה חלק מהטרק שלי עם פיקסל. שתן לזה טאב, זה פיץ' אנבלופ, זה יושב על הכל. זה בא מאיזה טרק שלי ישן, זה גנבתי ללאוד. הלו! הלו! מי שמכיר, אבל... אבל מה שיפה זה שזה יושב תמיד, אתה מבין? כאילו אם נגיד זה רץ... הלו! בוא נגיד רגע, נוריד שנייה את הסימפולים פה. כן, זה היה שסאבסיקס במקור, פרוגרם פלייז. כן. בוא נגיד נריץ את זה. יש פה איזה פילטר או משהו? ואז נגיד אתה רוצה, אתה יודע, זה משעמם, אז אתה רוצה להדליק כאילו קצת, אז אתה כזה. Ketamine hydrochloride is a man-made anesthetic that moonlights under names like Special K, Kid Rock, and K. Depending on how much you do, you may fall into what's known as a K-hole. You may even feel like you're walking on marshmallow. Hello! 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 Shit. אתה מבין? ואף אחד כאילו כבר לא שומע את הטריק שיש ברקע, הם שומעים את הסמפל. לא, אחד. כל דבר. But the things that I hope you grasp by the end of the things that I hope you grasp by the end of the day is that your mind not going to help you become yourself. Ketamine hydrochloride is a man-made... איזה קיק יש לדבר הזה. כן, זה כאילו גם דרך לעשות את זה. זה כאילו spice things up, כי לפעמים אתה מגיע למסיבה ואתה מנגן כזה טרק שלך והוא לא בדיוק מעניין. נגיד החדשים, סבבה? תמיד זה קורה לי. נגיד אם אני עושה גם את הטרק הכי שאני כאילו מרגיש הכי שלם איתו, ואני בא לנגן אותו והוא חדש, רוב הסיכויים שהוא יעבוד פחות. פחות טוב, אלא אם כן יש לו איזה הוק סופר מרכזי, סופר מוצלח. לרוב הטרקים לוקח לאנשים כאילו להתרגל אליהם רק כשהם יוצאים. כשהטרקים כבר משוחררים, אז אנשים יכולים לאכול אותם בבית, ואז באמת כשאתה מגיע יש יותר אימפקט. אני זוכר, כן, נגיד הרבה פעמים שהייתי מנגן את מרשמלו בהתחלה, אז אף אחד לא ממש שם לב. זה היה כאילו עוד טרק כזה בסט. אבל מתי שזה כבר נהיה כאילו נתפס, אז כאילו אתה מרגיש את ההבדל בניגון, אתה מבין? לפעמים אתה אומר כזה, יו, הטרק לא משהו, ניגנתי אותו עכשיו וזה לא עבד, כאילו. אולי הטרק לא טוב, אבל זה לא זה. כי תחשוב עליך כמעריץ, בסדר? אני שולח אותך עכשיו להופעה של מטאליקה, סבבה? Enter Sandman יפרק אותך, כאילו, אתה תיגנב שם. אבל אם הם יביאו איזה שיר חדש, יכול להיות שהוא לא פחות טוב, אתה תשים אליו לב הרבה פחות, נכון? אוטומטית. תחשבו על זה גם תמיד, גם כשאתם הולכים להופיע, לפעמים אני אומר כאילו, וואי, עשיתי טרק חדש, אני מת נגן אותו ולא אכפת לי, כאילו. אבל בתכלס, האנשים שבאו לראות אתכם, רוצים לשמוע את הטרקים שהם מכירים. אני עד היום כאילו אומרים לי, צריך נגן מרשמלו, ואני כזה, לא... אבל אני עושה את זה, לפעמים. אני משתדל היום שלא כבר, אבל אני עושה את זה. כי זה עדיין אנשים ששילמו כרטיס בשביל לבוא לראות אתכם, אתם מבינים? והם צריך את זה. איך אתה שומר על התחדשות, נגיד, מול הדברים שכביכול כל הזמן מכירים אותך? נגיד מרשמלוז וליטל פטי, או... אני לא יכול לעקור... אמרתי, אני לא יכול לחזור על זה. אז אני... לא עושה ספציפית, אבל... לא, ברור. אני תמיד מתקדם, אחי. אני שמתי לב שככל שאני נהיה יותר דואג, כאילו, ככל שאני יותר דואג שאני אעשה לעתים, ככה אני עושה פחות דברים טובים. הכוונה היא שכאילו...
לא יודע, כשעשיתי את מרשמלו, הסבא, כשעשינו את מרשמלו, זה עבד, ואז כאילו בא אינקאונטר וכל אלה, ובהתחלה הם פחות עבדו, ואז הם יותר עבדו, ואז כבר הם נהיו, ואז זה כבר נהיה עלית, ואז עשיתי את וויסטלנד, ואז כאילו וויסטלנד לא עבד בחצי שנה הראשונה שהייתי מנגן, את האנשים היו מסתכלים עליי, לא מבינים מה אני רוצה מהם, כאילו, כי הוא היה טרק כבד כזה. אבל אז הוא תפס, כי אנשים התחילו להכיר אותו, אז עכשיו אני צריך להדביק את זה. זה לא נגמר. זה כל פעם כאילו, אתה לא יכול לחזור, אתה, אם אתה תנסה למחזר את עצמך ולחזור כאילו למה שעשית, זה רוב הסיכויים לא יעבוד. עדיף כאילו, כל פעם תתחדש, הכל טוב, תשאיר להם את הלעיתים. עשית להם לעיתים, תשאיר אותם. וסתם נגיד שאני מסתכל היום סאונדקלאוד, שאני עוקב אחרי מיליון ואחד אומנים, אתה רואה שהתפוקת עבודה שלהם היא פסיכית. כי הם עושים רק מוזיקה, אחי. אבל זה עבודה שלהם. אתה חושב שבן אדם מתקתק קטע בכל שבועיים מוציא קטע, או שלצורך העניין יש לו כבר בבוידם איזושהי נגלה, ואז אני יודע שעכשיו קיץ, אסטרטגית שיווקית. אני לא מאמין בנגלות האלה. טרקים, אלא אם כן, אתה כל החיים שלך עושה טרקים שהם טיימלס. עכשיו לאוד לצורך העניין הוציאו, ראית את ה-Go All This Gold, לא יודע, לא זוכר. זה טרקים שאיתן עשה לי, שאיתן וקובי עשו לפני 4 שנים, 3 שנים, ועכשיו הוא חידש מיקסים והוציא אותם. אבל זה לא טרקים שהוא עבד עליהם עכשיו, זה לא טרקים שהם יצרו עכשיו, אתה מבין? כי הוא פתאום הוציא את זה בשרשרת. לא, אבל זה טרקים שהוא עשה, אחי, אני זוכר שהוא עשה אותם, זה היה לפני איזה 3 שנים. איזה, יש להם אלבום חדש, מדהים. מה? עם האופוריה זה האחרון שהם עשו, אבל גם הוא קרה לפני איזה שנה, אחי, שנה ומשהו. אתם תמיד מקבלים את האקספורטים מאומנים 200 שנה אחרי שהם עושים אותם, אתה מבין? אין כאילו, אני כבר, שנמאס לי מהטרקים שלי, רק אז אנשים מתחילים להכיר אותם. ככה זה עובד תמיד. אתה אף פעם לא יכול להיות נדיר, נגיד משהו כמו הטרייב, או כמו השני הזה שהם עשו, ההיילייט טרייב הזה. אחי, זה לעיתים, זה לעיתים שהם היו לעיתים לפני שהם יצאו. לי זה, הדבר היחיד שזה קרה לי, לי אישית, זה קרה לי עם פלאפל ומרשמלו, שהם הצליחו להיות לעיתים לפני שהם יצאו. טאם, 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 זה מטומטם, טאם, טאם. אז זה כאילו, זה הפעם היחידה שזה קרה לי. ולהם זה קרה, וזה מדהים. זה לרוב לא קורה. לרוב כי הוא לוקח לאנשים זמן לעכל את הטרקים. לפעמים אתה אומר, וואי, אולי הטרק לא טוב, אבל זה לא ככה. לאנשים לוקח זמן לעכל מוזיקה, תנו להם. אני תמיד כאילו מוציא טרק, מתבאס עליו, כמו שאמרתי, 3 חודשים, מתחיל לקבל עליו פידבקים טובים. נכנס לזה, זהו, וזה זה עם הזמן. עוד שאלות לפני שאנחנו מתקפלים פה? We all good? יתה. אין אותי לדעת איך הייתה העבודה שלך עם מורטן. מורטן גרנאו. אחי, הוא בן אדם, מה? עשינו 2, יש כאילו את הוולווט שעשינו ו... תודה רבה. לא, ועכשיו זה טרק, עכשיו עשינו טרק חדש, אבל אני מאוד אוהב אותו. א', כי הוא חבר שלי טוב שנים, ב', כי הוא תמך בי תמיד, ואני חושב שהוא אומן מדהים. ואז המוזיקה איתו הייתה נורא, נורא זורמת, כי הוא מאוד בווייב שלי, הוא מאוד בווייב שלי, יאללה אחי, בוא נחתוך רגע את זה מפה, בוא ניקח את זה משם, בוא... היה לנו אווירה נורא כיפית, נורא חברית. ברגע שאין את החיבור הזה עם האומן, הרבה פעמים ישבתי עם אומנים שכל חיי חלמתי לשבת איתם, ולא היה זרימה באולפן. אומנים שכאילו, אתה יודע, משהו באנרגיה שלכם לא התחבר. ברגע שהאנרגיה לא מתחברת, שומעים את זה בטרק, זה עובר. כאילו, אני ומורדן, בגלל שאנחנו חברים טובים המון שנים, כאילו כבר איזה 5-6 שנים, אז זה עבר, זה יצא בטרק, הטרק יצא רגשי בגלל זה, אתה מבין? הטרק הראשון נכתב בכלל שאני וחברה שלי נפרדו, הוולווט, כי נפרדנו, ועכשיו זה הוא וחברה שלו נפרדו. אז נפרדו, כן. אז יצא כאילו עוד אחד רגשי כזה לבכות. אז כאילו זה בא, ברגע שאתה עם חבר שלך ונוח לך, אתה מספר לו על הדברים האלה, אתה מבין? כשאתה עושה איתו מוזיקה והוא יושב, הוא מדבר איתי על חברה שלו ושהם נפרדו ושקשה לו, ואני אומר לו, אחי, זה מה שאתה מרגיש עכשיו? אתה עצוב? תכתוב לי את זה. תכתוב את זה. אני כאילו בוולווט, אחי, הייתי שבור, מפורק, מרוסק. כתבתי שם מלודיות של עוד שנייה, אתה יודע, אני מתאבד בבית. וזה עבר. תודה. אבל זה מאיפה שמוזיקה צריכה לבוא, אחי. היא חייבת לבוא מהמקום הזה. אתה לא יכול להיות שמח ולעשות טרק עצוב. אתה לא יכול להיות... גמור ממשהו ולעשות את ההפך, כי אז זה לא האמת שלך, אתה מבין? אני מאמין שמוזיקה היא צינור של הרגש שלך החוצה. משם זה צריך לבוא, נכון, לפעמים אנחנו אמנים ויש לנו, אנחנו חייבים לסיים טרקים ואנחנו חייבים לעשות דברים, אז אנחנו קצת מקצרים פה ומוסיפים איזה עלייה שם ועושים... איך אווירה מויני ויצ'י אומר את זה? זלזול בהפקה. קצת מזלזלים, אתה יודע, זלזל בהפקה רגע, בוא נסיים את הטרק, אתה מבין? שזה מגניב, זה קורה, לפעמים צריך את זה, כי לפעמים אתה גם בעצמך כל כך קשה, שאתה כבר, אתה לא רוצה לסיים את זה, אתה מבין, אתה אומר, וואי, אתה אומר, כל מילימטר פה צריך להיות מושלם. עוד דבר הכי חשוב,
אין טרקים מושלמים. אין לי טרק אחד בחיים שיצא לי, שהיום לא הייתי חוזר אחורה ומשנה בו משהו. אין. אחד. תדעו מתי לשחרר. תגידו, זה מה שיצא. אם אתם עכשיו יושבים ודופקים פרמטי קיקיו לכל דבר, אתם כבר לא בטרק. אתם כבר עברתם את הטרק. הטרק הזה היה צריך לצאת. תשחררו. תדעו מתי להגיד די. זה הטרק. זה מה שיצא. הטרק הבא אני אשתפר. העקומת שיפור שלך, היא תקרה, בין אם תרצה ובין אם לא תרצה. אין טרקים מושלמים, ואין טרקים שאתה תסיים, ואחרי חודשיים תשמע אותם, תגיד, וואי, לי לא קרה אישית, שאני אומר, לא הייתי משנה פה משהו. פתאום הבאס כזה לא מושלם, אתה שומע את זה, ופתאום בו הייתי מרים את זה קצת, ופה הייתי עושה ליד אחר, אתה מבין, זה לא נגמר. תדע מתי להגיד, השקעתי בזה, נתתי את כל כולי, זה מה שיש, זה מה שיצא, ואני מוציא את זה. וסבבה, תזכרו, הרבה פעמים רק אתם שומעים את זה. את הדברים הקטנים, את החצי דיבי בקיק, את האייט שיותר מדי גבוה, את המלודיה, אף אחד לא שומע את זה. רק אתם, תזכרו, הלב של הטרק זה ההוק שלו, חשוב שהוא יהיה שם ושהוא יהיה באמת מונח טוב וברור. אנשים צריכים להבין, תזכרו שאנשים הם לא כמוכם. אתם היום שומעים טרק, נכון, הראש שלכם מפרק את זה לערוצים. אני משמע לך עכשיו טרק, אתה שומע קיק, אתה שומע בן אדם, לא. שומע חתיכה, אחי. מה כאילו פאק, פק אחד כאילו של דברים. תשתדל להביא לו את זה בזה, תשתדל להביא לו את זה בפחות. לא 250 ערוצים של בס, זה לא 600 ערוצים של אייטים, פחות. אם האייט הזה נשמע טוב, הוא לא צריך שתשים עליו עוד אחד. קנה לגבי הסנר, קנה לגבי כל דבר. Less is more. זה הטיפ הכי חשוב בהפקה. ותאמינו בעצמכם, ותודה שסבלתם אותי 3 שעות.